ערוץ 20, שידור חי, אנחנו כאן מתחברים למשפחות, מצדיעים לאנשים שאיתם בכלל או בכלל, אנחנו מצליחים לחיות את החיים קצת יותר טוב, ובמיוחד לחיות אותם, ולא אחרת. קצת יוצאים מהשגרה, אפשר כבר, הבנתי כבר לראות, לחבק בזהירות את הסבים והסבתות ולפגוש אותם. אור קטן מבצבץ לו בקצה המנהרה, ונראה שאנחנו הולכים לזמן, אני מקווה, משוחרר יותר. אך עדיין אנחנו נמצאים באיזשהו אווירת קורונה, שעדיין לא לגמרי נגמרה. ואנחנו רוצים להצדיע למרכז אימון של כלבי נחייה, ואיתי באולפן שאול זוארץ. שאול זוארץ, מה שלומך? נעים מאוד, מצוין. ואתה הולך עם כלב נחייה, אני רואה אותו פה. לורנס, נכון? זה הוא מיסטר לורנס. זה מיסטר לורנס הצדיק. ולא רואים אותו, כי הוא... אתה יכול להרגע שהוא יקום או משהו? אני ראיתי אותו כבר, אני זכיתי לראות אותו. לורנס? אתה רוצה להגיד? בוא, לורנס, תקום. בוא. אולי לא בא לו כרגע. הנה. אולי, אם אתם יכולים לראות אותו, רואים אותו קצת, רואים, פותחים, רגע, עוד טיפה. או, עכשיו כולם רואים את לורנס הזה. יפה. אז הכלב הזה הוא כלב נחייה, שבעצם הוא עוזר לך לראות את הדרך, נכון? בדיוק. אני אסביר בכמה מילים. בבקשה, בבקשה. אני בגיל 19 קיבלתי מחלה מאוד מסוימת בעיניים, איבדתי את רוב הראייה, ונהייתי קוואדריה. 20 שנה בערך הסתדרתי, מעולה, ובערך לקראת שנתיים, שלושה האחרונים, וגם כשהילדים גדלו, 5 ילדים, הבנתי שאני צריך, על מנת להיות בתנועה ולהיות במרחב יותר, אני צריך משהו שיעזור לי יותר מהמקל או יותר בהתניידות. ואז בעצם הבנתי את ההבנה הזאת, והכרתי את המרכז הישראלי, המרכז בית עובד לכלבי נחייה, שדרכו בעצם הבנתי את ההבנה של מה זה כלב נחייה, והיכולת ברמה הכי פשוטה שלי, בתקופה הזאת, היכולת לצאת ברחוב, לצאת למרפאה שלנו, לצאת סתם עם הילדים, היום זה עולם חדש, כי בשנתיים שלושה האחרונות אפשר להגיד שזה לא היה משהו שהוא היה נגיש לי. אפשר להגיד עליו שהוא היחידי שאפשר, העיניים שלי. הוא נותן לי להיות במרחב ובתנועה. והבנתי גם שלא פעם אחת משהו הציל את חייך. כן. לא מעט פעמים קרה, ואנחנו רק התחלנו את התחילת הדרך, יצא שבנקודה מסוימת היה עמוד, או אפילו הם יודעים הרי לזהות מעברי חצייה, כן. לעבור מכשולים, ובואו נגיד שזה היה ממש קרוב לתאונה, והוא עשה את העבודה שלו נאמנה. ממש, מה זה אומר? איך הוא עשה? זה סתם סיכרון נמוך. הוא בעצם עוצר, הוא בולם. היכולת זה בעצם העבודה עם כלבי נחייה, קצת שונה מכלב, אם אני ארחיב, וזה הייחודיות של המרכז הישראלי בית עובד, זה בעצם לחבר לא עם סתם כלבים, כלבים שמוכשרים לזה, וזו ההתאמה הגנטית שלהם, שהם יכולים לזהות מכשולים, לזהות מעברת. ואז מה, לעצור? לעצור, לסמן עם הריתמה. כי זה בעצם תנועה, אפשר לראות פה את הריתמה, וזה בעצם עבודה של ריתמה, ועבודה שלי ושלו. כן. ואז בעצם הוא יוצא... תראי לי, אני נורא מסוכרן מזה. זה בעצם, זה ממש כמו עבודה, אני תמיד צוחק שזה קצת בודהיסטי, זה מחבר אותך גוף אחד, ואז אתה בעצם, הוא עוצר ובולם, ואז דרך הבלימה הזאת אפשר להרגיש לעצור. ואפילו אם זה יכול להיות עמוד, שזה אולי לא להציל חיים, אבל זה סתם להציל ממכה מאוד כואבת. אין ספק. אתה ביקשת, שאולי, להצדיע למאמנים ולאלה שמאמנים אותם כלבים, הם עושים עבודת קודש ומצילים חיי אדם. ממש ככה, ואני גם אוסיף שזה גם הייחודיות. זה, עם כל מה שסיפרנו, זה גם כלב נפלא בבית, עם הילדים, זה חבר נפלא, כלומר שתי דברים, וזה הכל בזכות המרכז הישראלי בית עובד, שהם בעצם... אני יכול להגיד את זה ברמה הפשוטה. זה לא... לורנס, העלות שלו היא לא מעט להביא אותו מ-0 ל-100, ולאדם עיוור, הוא כבד ראייה, וזה כל נכה צהל, או סתם אדם מהרחוב שהוא, יש לו בעיית ראייה קשה, הוא לא משלם על זה, זה הכל וולונטרי. כל העבודה היא 3 שבועות שאתה נמצא במרכז, מי מדואגים לך, מי אוכל, ועד מה שאתה צריך, ובעצם אימונים מאוד מאוד ארוכים, וגם בבית, תמיכה בבית, אם זה עם משפחות האומנה שמקבלות את הכלבים לשנה כגורים, אם זה לאנשים,
יכולים להיות בני 18, ויכולים להיות בני 60. זה חבר'ה שעובדים ונותנים ומשפיעים בצורה וולונטרית, כדי להציל חיים ממש של אנשים שזקוקים לזה, ואיתנו נמצא אחד מהצדיקים האלה, נוח בראון. שלום נוח, אתה מייסד העמותה, מה שלומך? שלום לכולכם, כמובן שלי קצת קשה, כי אני לא איתכם, אבל אני מאזין בקשב, ומאוד מרגש לשמוע את שאולי ואת לורנס, אם אפשר למצוא לו איזה ליטוף ממני מרחוק, ותודה על החלון שאתם נותנים לנו, ואני כולי אוזן לשאלה. אז אני שומע פה דברים גדולים על עמותה וולונטרית, שבאמת מכינה, מאמנת כלבים, שיעזרו לאנשים שהם כבדי ראייה מכל סיבה שהיא, כדי ממש לתת להם חיים, כי בלעדיהם אין להם חיים, וזה דבר מופלא. אכן, עודד רק תרשה לי, אני לא יודע מי יש באולפן חוץ משאולי ולורנס, קודם כל אני אכעס עליך מאוד אם לא תגיע יום אחד כאדם או כבן משפחה, עם המשפחה שלך לבוא לבקר במקום הזה, במרכז הקפי נחייה שיושב ליד מושב בית עובד. ואכן, הצוות פה הולך על 2 ועל 4, והביחד, השש, כן? זאת אומרת, כן. שאולי ולורנס ברד זה 6 רגליים. נכון. הביחד הזה יוצר קסם. אנחנו לא קוסמים, אבל זה יוצר קסם. שכל אחד ואחת מהצופים, אני לא יודע אם יש גם מאזינים, אבל צופים בטוח לערוץ, ינסו לדמיין מה זה לצאת מהבית, לסופר, לחיים, ללימודים, לעבודה, לבית המרקחת. בלי עיניים. בלי לראות, כן? תראה, אני לא יכול להגיד שאני נותן עיניים לשאולי, אבל שאולי אמר את זה, אז אם הוא אומר את זה, אז הוא הרבה יותר עוצמתי ממני. אני חושב שמה שאנחנו נותנים פה, הכלי הזה שאנחנו נותנים במרכז הכלבי נחייה, לאנשים עם עיוורון ולקויות ראייה, וגם למשפחות עם צרכים מיוחדים ונפגעי פוסט-טראומה, אבל בעיקר כלבי נחייה, לאנשים עם לקויות ראייה ועיוורון, אנחנו נותנים להם נשמה כלבית, מעבר לעיניים הכלביות, יש שם יוזמה והחלטות. הצוות פה, קודם כל, לורנס החמוד הזה, קודם כל גדל שנה אצל משפחה אומנת, העניקו לו חום ואהבה שנה, ואחרי השנה הזאת, חצי שנה פה, אימנו אותו. נדמה לי שהמדריכה שלך, שאולי, הייתה הילה. נכון מאוד. ולעשות את הדבר הזה לוקח הרבה, תכף אני אגע רגע במשאבים, אבל לפני המשאבים, אבל כששאולי הולך עם לורנס, זה הכל ביחד, זה הביטחון, זה התקשורת, זה הנראות בחוץ, וללכת עם כלב נחייה זה ללכת בגאווה, כי רובנו הולכים עם חיות המחמד שלנו, בדרך כלל כלבים ברחוב, ולראות אדם עם עיוורון שהולך ברחוב ומפלס ככה ביחד עם הכלב ודרכו, זה תענוג לעיניים, מה אני אגיד, וזה... זה אחד מאמצעי הניידות הכי יעילים עלי אדמות, ברגע שאדם מחליט, הוא או היא שרוצים לצאת מהבית לעצמאות, אין פתרון טוב יותר מכלב נחייה. אפשר לשאול אותך רגע, אבל שאלה אחת, נוח, איך הגעת, איך זה התחיל כל החלום הזה שלך? בכל זאת, אתה עשית פה משהו גדול, מאיפה באת לחיינו? אז קודם כל, להתחיל בחלום, כל דבר בחיים, אני לא יודע מה מצליחים לראות, אני גם לא אצליח להראות את כולם, במקרה הזה אני מראה פה את נורמן לבנטל, שאחד מהשותפים שלי לחיים, שלצערי נפטר לאחרונה, כמובן שבת הזוג שלי אורנה, והיום כל הצוות, בשביל להצליח בחיים, צריך הרבה שותפים. אני לפני 35 שנה עזבתי את רשות שמורות הטבע, שזה גוף בפני עצמו מקסים וחשוב, ויצאתי למשימה לפני 35 שנה, עזבתי את החי ברביות ואתה, גיליתי אז בלי אנגלית ובלי כלום, שיש מצב אבסורדי במדינת ישראל, שאדם כמו שאולי כרגע שיושב לידכם, רוצה כלב נחייה, לא יכול לקבל כחול לבן. רק אם הוא יעבור מבחן באנגלית, אולי ישלחו אותו לארצות הברית לקבל כלב. הזוי, נכון? כן. ודבר האבסורד הזה, אני שמח ששינינו. אתה שואל אותי מה הביא אותי? אני חושב כן. שהאהבה לאנשים, האהבה לבעלי חיים וספציפית כלבים, ייעוד בחיים, אני חושב שאדם צריך לקום בבוקר ולהבין למה הוא קם. ופה, במקרה הזה, כשאני שוטף את הפנים ומצחצח שיניים, אני לא צריך לשאול הרבה למה אני במרכז הכלבי נחייה לעיוורים, זה כל כך ברור. זה לקחת את הכלב המדהים הזה, את האדם, לחבר, והחיבור הזה פשוט נותן חיים. אז אני לא צריך
לתהות, להיפגש עם פסיכולוג כזה או אחר, למה אני שם, כן? המטרה היא ברורה. עכשיו, אני מסכים, הבנתי הכל, הסברת את זה יפה. בוא ספר לנו מה זה אומר, איזה משאבים צריך כדי שהדבר הזה ימשיך ויפעום בליבנו ובארץ ולא יפסיק לעולם. תראה, אני חושב שצוהר כזה, כמו מה שאתם עושים כרגע, מפתח מודעות. אני מקווה שהרבה צופים יאזינו ויצפו בנו, יחיתו להיות ידידים ותומכים, ייכנסו לאתר של המרכז הקמבן יחייה בית עובד, וכמובן יסכימו לתמוך. יש לנו כרגע איזה קמפיין ספציפי, שכרגע היעד הוא 90,000 שקל, אבל זה ספציפי. אני חושב שהדבר הכי חשוב זה פשוט ללמוד, להיכנס לאתר שלנו, או להתקשר אלינו, אם אפשר אני אתן גם את מספר הטלפון שלנו, בתאום אחרי ימי הקורונה, יש ימים פתוחים לבוא ולבקר, פשוט להיכנס ולהבין איך הם יכולים להיות חלק מהדבר הזה. הכל מתחיל ומסתיים באות מן, אז במשאבים כמובן, כל מי שכרגע יקליק וישתתף איתנו בקמפיין, נשמח ונודה לו. כי מדינת ישראל כרגע תומכת בנו רק ב5-7% מהתקציב השוטף שלנו, ולכן אנחנו בעיקר, המרכז הקמפיין יחייה לעיוורים, ששאולי מקבל את הכלב חינם עם כסף, הוא בעצם חי בעיקר מכספי תורמים. התורמים הם מפה, ארץ ישראלים, בכסף או בשווי ערך, כמו משפחות אומנות. יש לנו עמותות בארצות הברית, בקנדה ואנגליה, וכל אדם שיצטרף כידיד או כתומך, רק יאפשר לנו להמשיך ולתת את הדבר הזה, כי המרכז הקמבן יחייה בבית עובד אסור שהוא ייסגר, והוא בכלל לא מת ליפול. ההפך, אנחנו יציבים, חזקים, ולכן אני חושב שכל אחת ואחת מהצופים רוצים לעזור למקום שהוא יציב, בעקבות מה ששמעתם משאולי וגם ממני. ברוך השם, אז המשיך להיות יציב, אתה רוצה להגיד משהו שאולי למרנוח? קודם כל, באמת באופן אישי, נוח, ולכל המרכז הישראלי בבית עובד, תודה רבה, כי אני אומר שקיבלנו את הילד השישי, ואני קיבלתי את הזוג עיניים החדש שלי. בבקשה, זה אומר הכל, לא צריך להוסיף מאום. מה הטלפון לתרומות? קדימה. כן. הלו? אני שומע אותך מצוין, נוח. אפשר לתת את הטלפון שלנו? בטח, כל מה שאתה רוצה, תעשה כל מה שבא לך. אני אדם מנומס. הטלפון שלנו הוא 08-9408-213, וכמובן אפשר להיכנס לאתר שלנו של מרכז ישראלי לכלבי נחייה לעיוורים בבית עובד, ואני חושב שהדרך היא, כל אחד בוחר בעיתוי לתמוך, להתנדב, לתת שכן כל אחד בדרכו הוא או היא, וזהו, אני חושב ש... כן. אני חושב שהמילים של שאולי היו כל כך עוצמתיות, ואם לא רוצה לאכול באיזה כמה נביחות גם לחזק את מה ששאולי. המילים היו כל כך עוצמתיות שאין טעם להמשיך. בהחלט אני מקבל את זה, ורואים את זה בפועל, כשרואים את שאולי ואת לורנס. תמונה שווה 1,000 מילים, מה? מה? תבטיח שתבוא לבקר. מבטיח בלי נדר שאבוא לבקר, כי אני צריך עדיין להגיד נדר, ככה אשתי חנכה אותי, אז בלי נדר אנחנו נבוא לבקר עם הילדים גם, אבל איך אומרים, תמונה שווה 1,000 מילים, וראיתי את שאולי בכניסה עם לורנס זאת שהגעתי לערוץ 20, ואני חושב שזה אומר הכל, ומספר הכל, וזה מסביר הכל, וזה חשוב מאוד לאין ארוך למה שאתם עושים, מקווה שיתקשרו ויעזרו, והדבר הזה ימשיך להיות יציב לעולם ועולמי עלמים. תודה רבה לך נוח, תודה רבה לך שאולי, ושאיך אומרים, ולורנס גם כמובן, תודה רבה, הנה זה שלך גם. אנחנו נמשיך כמובן לראות, כי יש לנו פה עוד חבר שהגיע גם עם איזה חינוך מיוחד מוזיקה, לחינוך מיוחד מאור פרג. מאור פרג. ראית? לא אמרתי פרג, אמרתי פרג. ראיך. יש, מה זאת אומרת, אתה מדריך לקצב? זה אפשר להגיד את זה ככה? אני כן, אני מדריך לקצב ומוזיקה. אני עושה את זה כבר כמה וכמה שנים. חינוך רגיל, חינוך מיוחד ו... יש לי שאלה, מה זה להדריך? אדם, או שיש לו קצב, או שאין לו קצב. מה זה מדריך לקצב? אפשר להדריך את מדריך טיולים. מה זה להדריך לקצב? באמצעות הקצב אני יוצר תקשורת ושיתוף פעולה ככה עם התלמידים, בין אם זה בחינוך רגיל או מיוחד, זה פשוט שפה, זה תקשורת. אתה מדבר איתם דרך המוזיקה. כן, מדבר דרך המוזיקה. מי שיכול, יש לו קצב טבעי יותר, אז
יותר זורם עם זה, אבל כולם יכולים, כל אחד משהו יכול. זה ממש שפה, כן? אני רואה שאתה פעולת פה עם אוריה, הבן שלך, נכון? אוריה, הבן שלי, אוריה נתן. שהוא גם מבין בכסף, לא רע, אני מבין. כן, הוא מבין מאוד בכסף. לפני הכסף אתה גם מוזיקאי. אני גם מוזיקאי, כן. אבל אתה גם שר שירים, אתה נגן אותם. אז אולי דווקא נתחיל בחלק הזה, ואז כמובן נעבור גם לקצב. אז ספר קצת על עצמך, על המוזיקאי שבך. אוקיי. אז מוזיקה זה מתנה שהשם נתן לי. ועוד לפני שבכלל ידעתי שהוא קיים, אבל המוזיקה זה משהו שהיה מתנגן דרכי, וככה הייתי חווה את החיים. הכל היה בא לי במנגינות, והייתי מתופף על הכל, וככה מאוד מחובר למוזיקה שהייתה ברדיו. וככה שגדלתי ורציתי להתחיל להביע את עצמי, אז התחלתי לחבר, היו מתחילות לבוא לי מנגינות, והייתי מחבר להם מילים. פשוט התחלתי לכתוב שירים. ואז הייתי כבר מתופף אז על סטופים וטופי יד, הרגשתי שצריך עוד איזה כלי שיבטא זה, ואז תפסתי גיטרה. וכל על הדרך ככה למדתי מקצת מורים ובעיקר חברים ובעיקר מהחיים. כן. והתחלתי לכתוב שירים ולשיר אותם ולהלחין אותם. והכי אני אוהב, אתה יודע מה? מה? לשיר את השיר שיש עכשיו ברגע הזה, על המקום. יאללה. אם תרצה אני אראה לך. אני רוצה שתראה לי. מה השיר של המקום שאנחנו נוכל לשיר עכשיו? אני לא יודע, צריך להתחיל אותו ולראות. בוא נתחיל, בוא נלך והדרך כבר תסמן לנו את הדרך. אוקיי. אז נתחיל את השיר, אני אקח את הגיטרה, אני אראה מה... כן, בוא נזרום, מה יכול להיות. מה השיר שהלב שלי רוצה לשיר עכשיו, ואז את השיר ה... מה שיצא, יצא, אנחנו ניקח סיכון, נקפוץ למים, כמו שאומרים. אוקיי. הנה הגיטרה פה, יש לך פה מיקרופון, אנחנו זורמים, לא מתכננים, אין גם מה לתכנן, כי בלב אחי, אני מתכנן כל יום משהו, ויוצא משהו אחר, אז כן, השם מתכנן, הכל השם מתכנן. אנחנו לא... איזה שיר עכשיו יש בלב, שיר על משהו שאני אוהב, להגיד תודה על כל המתנות, להגיד תודה על קצב ומנגינות. הזמנתם אותי היום לאולפן לנגן ביחד שיר קטן, להודות לשם על כל השפע והטוב, ושהלב מרגיש עכשיו קרוב. אז בואו נשיר ביחד, נבקש שלום, שהלב ייפתח עוד קצת או הרבה היום, להיות מי שאנחנו בעולם, מי שאתה זה טוב וזה לא סתם, השם אוהב אותך בחינם. אז זה השיר של הרגע הזה. וואי, תודה ממש רבה. יפה, תשמע, רגע, אבל הוא רגע נצחי. רגע נצחי. כל הכבוד. ועכשיו נשיר את השיר שהוא גם באיזשהו רגע לפני 10 שנים ירד, ואז כתבתי אותו. והנה בא הזמן שלו עכשיו. יאללה, עונג גדול, בבקשה. מוקדש באהבה לכל עם ישראל. יפה מאוד. ולכל יושבי תבל. מעל גגות הבתים. מעל גגות הבתים, הבתים. במעגל הם רוקדים, הם רוקדים. מלאכי שמיים מגיעים, מתנות של אור הם מביאים. מלאכי שמיים מגיעים עם ברכה שלום אלוהים. בתוך הלב נמצאה אהובה,
עכשיו חזר הזמן שלה. בשמחה היא שבה מתגלה. ועכשיו חזר הזמן שלה להיות עם האהוב שלה. את היד, את היד, נגלה תמונה גדולה יותר, נעלה ויחד נתחבר, נגלה תמונה גדולה יותר, נעלה ויחד נשתחרר. כל הלבבות ישובו אל האלוהים, אל הבית הראשון, אל המקור של החיים. בהקשבה כנה תתגלה הנשמה, ואור גדול ירד לאדמה. כל הלבבות ישובו אל האלוהים, אל הבית הראשון, אל המקור של החיים. בהקשבה כנה עוד תתגלה הנשמה, ואור גדול ירד לאדמה. וואי, וואי, וואי. כל הכבוד לך. נהננו מאוד, באמת, תענוג גדול. תודה, אנחנו לא סיימנו, אתה עוד תשאר פה. אנחנו הולכים להפסקה קצרה, מיד חוזרים עוד הפתעות. אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20, אנחנו כאן רוצים לספר לכם על משהו אישי יותר. תמיד יש לי איזה פאניקה, שיש לנו הרבה ילדים, כמו שאתם יודעים, לא מעט, וכל פעם הם בורחים לנו. והכל אתם גדולים, ויכולים להצטדר ולדבר, ויודעים את המספר טלפון שלי בעל פה, הדאגה היא פחותה. אבל תמיד הקטנים, ועכשיו יש את אביתר, שהוא תמיד מטייל לו, והוא יכול לטייל, ואתה יודע, הוא לא מדבר כל כך, והוא עוד לא, עוד תינוק, עוד ילד, עוד פעות. ואז, אם הוא ילך לאיזה מקום, לך תמצא אותו. אז אני כל הזמן מסתכל לראות שהוא לא בורח לי, שלא ייעלם לי. תמיד יש את הסיפורים שהיינו פה בית מלון, והיינו עם הילדים, והוא מסתובב והולך, ואתה לא עוקב אחריו, לך תחפש אותו עכשיו באיזה מעלית, חס ושלום, או באיזה חדר, לך תדע. לכן אנחנו נורא מקפידים כל הזמן שהקטנים לא יברחו, כי רוצים איזה חוט לקשור אותם, כמו בטיול, שאם ימחו, נוכל למשוך חזרה, שלא ילכו לאיבוד. אבל מסתבר שלא צריך חוט כזה, שאת מאיה אברהמי, שהמציאה שעון חכם לנושא הזה, שלום מאיה, מה שלומך? שלום, שלום, מה שלומך, עודן? בסדר גמור, אני עדיין לא רואה אותך, עכשיו אני רואה אותך. מאיה, את okay. באת לי מהשמיים. מה זה השעון חכם הזה סוף סוף שהגיע לחיי? אוקיי, okay, אז השעונים שלנו בקידי וואץ' הם באמת שעונים לטובת שמירה על הילד והביטחון והשקט שלנו כהורים. השעונים יושבים על היד של הילד ומתחברים לאפליקציה שיושבת אצלנו במכשיר הפלאפון של ההורה. אפליקציה בפיתוח ישראלי. כן. שדרכה אנחנו יכולים בכל זמן נתון לראות באמת איפה הילד נמצא, כמו שדיברת קודם. במידה ונרצה גם נוכל להגדיר טווח של אזור ביטחון, ובמידה והילד יצא מאותו אזור, אנחנו נקבל התראה באופן אוטומטי לאפליקציה ולמכשיר הטלפון שלנו,
וואי. עם מיקום של הילד, איפה הוא נמצא. או, אני רואה פה, יש פה סרטון שרץ עכשיו ברקע, שממש מראה את זה. אני רוצה להבין, זה שעון שאצלו על היד, נכון? השעון נמצא על היד של הילד, הוא גם טלפון לכל דבר, אבל לא לכל דבר. אנחנו כהורים, בטח אתה יודע, עודד, אנחנו לא רוצים לתת לילד שלנו טלפון בגיל קטן. נכון. אז מה שבעצם השעון נותן לנו זה את האפשרות ליצירת קשר בכל זמן נתון. מצד שני, בלי הקישורים לכל האפליקציות והאינטרנט שאנחנו לא רוצים כרגע לילדים שלנו, עם כל החרמות שאנחנו שומעים בתוך הרשתות החברתיות, או פדופילים שמתעסקים לחגל הילד. זה ברור, אנחנו גם קצת דוסים, אין להם טלפונים בכלל, יש רק אולי טלפון, אבל אני מדבר על ילד בן שנתיים שגם לא יכול לדבר, עוד לא יודע איך מפעילים טלפון, הוא בן שלוש, הוא רץ, הוא שנתיים וחצי, הוא רץ והולך. אני יכול להדביק לו איזה צ'יפ שלו, רק אני יודע איפה הוא נמצא כל פעם? אז כן, השעונים שלנו מתאימים לילדים מגיל 3-4 ועד גיל 10, אפשר גם למשוך קצת יותר, תלוי בילד. וכן, אפשר לחבר, בעצם עושים את השעון, יש דגמים שמותאמים ליד הקטנה של הילד, ושמים את השעונים גם לילדים מאוד קטנים, ודרכם אפשר לשמוע גם איפה הילד קצה, מה קורה בסביבה שלו, להאזין בעצם לסביבה של הילד במידה ונרצה, בלי שהוא יודע, או גם מי שנמצא לידו. שמי, אולי זה גם יכול לעבוד על מבוגרים, אולי נשים כזה שעון לאשתי. שאלה איפה היא הולכת, מה היא חוזרת, או לאימא שלי גם, לא עכשיו ברצינות, אני אומר. לא, לאנשים מבוגרים, באמת. אני שמעתי שחבר שלי צחי נוי איבד את אימא שלו. באמת, אני לא צוחק. אז אנחנו אמנם צוחקים, ואתה אומר את זה בסוג של בדיחה, אבל כן, יש לא מעט ילדים, ילדים שהם הורים בעצמם, אבל קונים את זה בעצם להורים שלהם, שמחשש לאלצהיימר או דברים כאלה, שאנשים ששוכחים ופשוט יוצאים לדרך ולא מוצאים איפה הם נמצאים, לצערנו. אנחנו נתקלים בזה לא מעט, וכן, יש לא מעט גם מבוגרים שקונים להורים המבוגרים שלהם, כדי לסייע ב... אז בקיצור, זה מתאים לכל אחד מגיל 2.5 עד 100. כן, השעונים שלנו מותאמים לילדים, אבל יש לא מעט שבאמת קונים אותם למבוגרים יותר, ובקרוב גם אמורים להגיע דגמים שיותאמו ממש לאוכלוסייה הבוגרת. אוקיי, וכמה זה עולה? אז המחיר ביחס לפלאפון ממש סמלי, המחירים נעים מ-100 שקלים ועד 400 שקלים. אז מה ההבדל בין 100 ל-400? תני את ה... אני רוצה ב-100. מה אני מפסיד? אז ככה, אנחנו מאוד ערים לרצונות של ההורים. והשעונים בעצם קמים עם אותה אפליקציה למיקום, אבל היו הורים שאמרו, אני לא רוצה עניין המיקום דווקא, אלא מה שחשוב לי בעצם זה לדעת ואת היכולת ליצור קשר עם הילד. על השעון הרי יש גם לחצן מצוקה, שבכל זמן הוא יכול ללחוץ על לחצן המצוקה. אז יש הורים שלא חשוב להם המיקום, אז יצא גם שעון ב-100 שקלים ללא שבב GPS, אבל הוא גם טלפון לכל דבר ומטריע עם לחצן מצוקה. אז יש מספר דגמים, זה מתחיל מ-100 שקלים. אם חשוב לך המיקום, השעון הזה פחות מתאים לך. אני חשוב לי מיקום, חשוב לי להדביק את זה לבני הקטן, לרגל או ליד, ולדעת שאם אני לא מוצא אותו, אני אדע בדיוק איפה נמצא ואיפה לקחת אותו. כן, אז כמו שאמרתי, המחירים של השעונים מאוד סבירים לצרכן, מלבד העלות החד פעמית, יש גם עלות חודשית, שחבילה מאוד זולה יחסית לשוק של 12.90 לחודש, ובעלות כזאת אתה מסיר למעצמך כל דאגה, נותן לעצמך שקט. עכשיו, אנחנו יושבים באיזה מקום, מגיעים לחברים, אוכלים, נעים, עושים... ואז הילדים מסתובבים, ואני כל הזמן מסתכל, תסתכל איפה הוא הולך. אני רוצה לשבת לדעת שאני רגוע, יש לי פה, כתוב לי בדיוק איפה הוא נמצא, אני יכול להמשיך לאכול, ולא כל 5 דקות תסתכל איפה הילד הזה התחיל להסתובב, אם הוא ירד לכביש חס ושלום. אז אתה נכנס לאפליקציה שיושבת במכשיר הפלאפון שלך, ודרכה אתה יכול לראות בדיוק איפה הילד נמצא. חלום. אנחנו, טוב, נתקשר אלייך, ונקבע איתך מפגש. בשמחה. לנדר. תודה רבה לך, יופי של רעיון, מאיה אברהמי, שיחקתם אותה. יפה מאוד. ועכשיו אני רוצה לכם סרטון קצר של מיכל לויטין, על החזרה לשגרה, זה חשוב לדעת איך חוזרים לשגרה, כי גם לחזור צריך לדעת. אז בואו נראה.
שלום, שמי יפה בחר, אני מנכ"לית המוסד לחינוך המיותר. רבים ההורים הפונים אליי, המבולבלים, איך נחזור לשגרת הלימודים. אז גם אני קיבלתי את ההנחיות כפי שאתם, ואני רוצה לעשות סדר ולהקריא לכם את זה בצורה הכי ברורה שיש. אז קודם כל, יחזרו לשגרה גני הילדים, בלי הילדים כמובן. לאחר מכן, בהדרגה, יחזרו הילדים ללא הגנים. כיתות א' עד ד' יחולקו לשלישים שלישי כיתה ויפוצלו לפי ימים כל שליש, כל שלושה שבועות לסירוגין, ללא ימי חמישי, רביעי, שישי. כיתות ח' עד י' א' ילמדו ללא הכיתות וילמדו גם חוץ מכיתות ז' ט' וי' בשאר הימים ילמדו באופן פרונטלי תלמידי ח' ט' י' ללא י' וי' ב' בחדר ספורט רק 10 ילדים ליום עם מורה סטאג'רית פחות מגיל 20. לגבי החינוך המיוחד, ילמדו רק 3 תלמידים הכי מיוחדים שיש, ללא צוות מטפל וללא הסעות. לאחר מכן, אם הם יחזרו בריאים, יבואו 3 ילדים אחרים כל 3 שבועות לסירוגין. ולגבי החופש הגדול, שהורים נורא מודאגים, אז זה מאוד פשוט. החופש הגדול יקוצץ ואחר כך יבוטל בהדרגה ויחזור למתכונת תקינה של חופשה בחורף וימשיך לחופשה גדולה באביב. אז אני מקווה שעזרתי לכם להבין את ההנחיות החדשות. בהצלחה לכולנו בלמידה מרחוק, הלמידה הכי רחוקה מלמידה שאפשר. תודה רבה למיכל, לויטין, תודה, איזה יופי, באמת, אנחנו רוצים כאלה עוד דברים, אבל כמובן שלא הבנו כלום. אני רוצה לדבר איתך, ליאן צלע, שאת המנכ"לית של מכון אנדלר, ואולי את תעשי את זה יותר טוב, איך אפשר לחזור בצורה סבירה ואמיתית לשגרה. אני מאוד אשתדל. אנחנו צריכים לזכור משהו אחד שקרה לכולנו. כולנו מצאנו את עצמנו מבלים יחד, 24/7, בלי הפסקה, לא מצב נורמלי. וכל משפחה וכל ילד עברו את זה אחרת. יש משפחות יותר בקלות, יש משפחות שהילדים, כל ילד הגיב גם בצורה שונה, וככה גם תהיה החזרה. חלק מהילדים ישמחו נורא וילכו ככה בקלות ובכיף, וחלק יחששו, הם יחששו מלהתגעגע לאמא ואבא, שעכשיו הם היו איתם כל הזמן, הם היו זמינים להם, הם דיברו איתם, שיחקו איתם. עכשיו אני חוזר... זה הקטנים יותר, לא? כן, אני... קטנים, אבל גם כיתות א' ב' יכולים לגלות חרדה מסוימת, וכדאי להורה להיות קשוב ולקבל כל תגובה בברכה. זאת אומרת, גם אם יש פתאום בכי, יש לחץ, הילד לא משחרר את היד, זה בסדר, זה לגיטימי שזה ייקח כמה ימים. זה כמו חוזרי כיתה א' פעם ראשונה, חוזרת, כאילו חוזרים ללימודים, כמו הראשון בספטמבר, מגיע בעצם פעם ראשונה, פעם שנייה. נכון. באותה שנה. נכון. וכדאי להזכיר לילד, קודם כל, מה היה לנו טוב בתקופה הזו, וגם לעודד אותו. זאת אומרת, להגיד לו, אתה יודע, גילינו שאתה יכול את זה ואת זה, והיה לי נורא כיף לשחק איתך או לראות משהו. כי זה הדברים שיעזרו לו גם כשהוא יישב שם חזרה בכיתה. והוא ידע שהנה, על התקופה הקשה הוא יתגבר, והוא אפילו, אנחנו נורא מעריכים דברים שהוא עשה. וזה כנראה יעזור לו. צריך גם להכין אותו שהכיתה או הגן לא יראו בדיוק אותו הדבר, שלא יצפה לזה. כי לא כל הילדים חוזרים, יש הורים נכון. שמעדיפים. לחכות קצת. נכון, לחכות, מפחדים עדיין מהדבקות. הם בודקים אותה, הם בודקים, בוא נראה איך הם יחזרו, אם הם בחיים אנחנו נבדוק. וגם הרקע המשפחתי הוא חשוב, כי אם היה בבית הרבה מתח, ואולי שני הורים שאיבדו את מקום עבודתם, והיה הרבה מאוד לחץ, הילד שיגיע לגן או לכיתה, החבר הזה שלנו, יכול להיות שהוא יתנהג עכשיו אחרת. אז אנחנו צריכים להסביר לילד שלנו, זה בסדר, אל תיעלב. זה לא שייך אליך בהכרח, וכמה ימים, או אולי אפילו כמה שבועות, עד שכולנו נסתגל, וזה בהחלט תהליך לא לצפות, שמרגע לרגע השגרה תיכנס לביתנו. לא בשנייה, זה תהליך, כמו נכון. שהתהליך של הסגירה היה תהליך. נכון. לא היה ממש מ-0 ל-100, היינו ככה כל פעם עוד צעד ועוד, זה ככה הפתיחה תהיה מדורגת. אגב, מי שמעוניין יכול, אם ירצה, מחר אנחנו עושים כנס דיגיטלי שמדבר על החיים אחרי קורונה, זה כנס שמכון אדלר עושה עם כל המומחים שלו, עלות באמת סמלית, אבל מיטב המומחים גלריה שלמה שידברו על מה קרה לנו, מה קרה ליחסים שלנו, הרבה זוגות עברו פה משברים, הרבה ילדים עברו כאן משברים, הרבה בתים כבר לא נשארו אותו דבר. אז אנחנו מזמינים את הציבור
להיכנס ויחד איתנו ללמוד איך היחסים שלנו הושפעו, מה טוב ולשמר, וממה צומחים ממשבר כזה, איך עוברים מהישרדות להתפתחות, כלים שאנחנו יודעים לתת למשפחות, לזוגות, לילדים ולהורים. אבל להיות אופטימיים, אני חושבת שזה הסוד הכי גדול. להאמין בילדים שלנו, להאמין בעצמנו, לזכור את החוסן הפנימי שלנו, מה הכוחות שלנו כמשפחה ושל כל ילד וילדה אצלנו בבית, להאיר אותם באור גדול, ויחד איתם להתקדם חזרה אל השגרה. לספר את זה לילד, לשתף אותו, וגם לשאול מה אתה צריך ממני, מה יעזור לך עכשיו להיכנס חזרה לכיתה, חזרה ללימודים, ולהקשיב כל הזמן. איך זה קרה אצלי? איך אפשר לשאול לך באופן אישי? איך את עברת הקורונה הזו עם המשפחה שלך? אני התחלתי את התפקיד שלי כמנכ"לית שבוע לפני הקורונה. איזה טיימינג! משהו, היא חיכתה לי כנראה. אז אני עצמי נשאבתי לעולם העבודה, עבדתי מרחוק, כמעט בלי הפסקה, אני חושבת רוב שעות היממה. למזלי, שלושת הילדות שלי אכן ביטאו את מיטב יכולתיהן. זה באמת היה מזל גדול, כל אחת התאמצה. תודה לאל, עברנו את זה בלי משבר גדול, פה ושם כמובן, מאבדים את הסבלנות, וזה בסדר גמור, ויש מקרים שבאמת השהייה ממושכת יחד כבר ככה קשה. אז נפרדים טיפה, הולכים רגע להליכה, הולכים לחדר אחר, אתה יודע, לוקחים אוויר, חוזרים בחזרה. וסך הכל, הייתה הבנה שאנחנו צריכים לשתף פעולה, וזה, ורק עם זה ננצח. אם נאבד את הסבלנות, לא נצליח לשרוד את המצב הזה. בהחלט. ודווקא נהננו ממנו מאוד. כן, גם משפחה שלי, אני חושב שהם מאוד שמחו שאין לימודים, והם בבית וכיף להם. אני אתגעגע להם, אני אגיד את האמת. אני חושב, אני אומר לכם כבר, אשתי אומרת כאן, שהיא תתגעגע לתקופה הזאת. היא חושבת, היא אומרת, אני לא יודעת אם נוצר שזה יגמר כל כך מהר, שישאירו לנו משהו, כי היא הייתה יותר בבית, פחות, אנחנו יותר היינו הילדים מאשר בחוץ, בהופעות, בנסיעות. והילדים הרגישו את המשפחת הזאת, ויהיה להם קשה להיפרד מזה. ולכן, עודד, כדאי מאוד שכל משפחה תעשה שנייה, כמו בווייז, חישוב רגע, מה היה פה טוב? ולשאיר חלק מהטוב. בדיוק, בוא נשאיר חלק. בוא נעבוד טיפה פחות שעות, בוא נשתדל יום בשבוע להקדים, לעשות ארוחת ערב יפה עם הילדים לפחות פעם בשבוע. בוא נשמר חלק מהדברים שהקורונה גרמה לנו להרוויח, לא רק להפסיד. איך מאחלים את הילדים הקטנים חזרה לחזור לגנים, לבתי ספר, איך להישמר, איך להיזהר? נכון. כשהם חוזרים למסגרות, העניין של ההיגיינה הוא משהו שנצטרך לדבר עליו, ומה שכדאי בעיקר לעשות זה לברר את מידת ההבנה של הילד, כלומר, לתאם איתו ציפיות. אם זה ילד שהוא מילולית כבר מפותח, בית הספר, אז אין בעיה. והקטנים? ואם זה הקטנים, אז אנחנו, אני חושבת שסרטונים עוזרים. ולוודא איתו, רגע, אז אתה זוכר, איפה הבקבוק של הג'ל, בוא נראה איפה אתה שם אותו בתיק. זאת אומרת, לנהל איתם את השגרה החדשה, ולשתול איתם ביחד את מה שאנחנו בעצם רוצים, שהוא ככה ירגיש, שהוא שם את זה, אני לוקח את הג'ל. בעצם הוא זה שמנהל את זה, ולא אנחנו. בדיוק. ואיך אנחנו מחזירים את החזרה לסבים והסבתות שהם רוצים לפגוש אותם, איך נעשה את זה בצורה מתוקנת? לאט לאט. כי אנחנו צריכים לזכור, הילדים לא ראו את סבא וסבתא. חודשיים. נכון. ואני ממש מבקשת מהם, מהסבים והסבתות, לא להיעלב אם הנכדים יביעו מעין כעס, ולא ימהרו בזרועות פתוחות. ילדים חוו פה חרדת נטישה מסוימת. אני לא רואה את הדמויות האלה, שאני הייתי רגיל לפעמים כל יום, לפעמים פעם בשבוע. פתאום הקביעות הזו נעלמה, ההסתגלות, שוב, גם פה תהיה תהליך, לפעמים. סבים וסבתות גם יכולים לקבל לא רק בהבנה תגובות שונות של נכדים, אלא גם לשמור לעצמם חלק מהחופש שהם זכו לו. אתה יודע, יש סבים וסבתות שעובדים בזה. ופתאום הם נהנו מאפשרות לעשות את הדברים אחרים עבור עצמם. וזה לא רע בכלל. אז גם פה, מה לשמר, מה לשנות, בואו נבדוק את זה. וזו הזדמנות נפלאה לסבים וסבתות, לשאול את הנכדים כל כך הרבה שאלות. מה עזר לך? למה הכי התגעגעת אצלי בבית? מה היית רוצה שנעשה ביחד? זאת אומרת, זה פתח ליופי של חוויות שהתגעגענו אליהם, חסרו לנו. מה אתה רוצה שאני אבשל לך? גם פה אפשר ככה לחמם את היחסים. לשמור על הטוב שהיה בקורונה, לא לאבד אותו את הגרעיני המשפחתי, אבל עדיין להתכונן קצת בכל זאת טיפה לצאת החוצה ולהכין את הדרך. נכון, ולחמם את האווירה עם שאלות קצת, שכבר גם נהיה מוכנים למה הם הכי התגעגעו, מה הכי בא להם שאנחנו נעשה איתם, אז יהיה להם כיף בחזרה, וגם לנו החזרה תהיה נעימה. בהחלט אני מסכים איתך, מודה לך מאוד שהגעת אלינו, הארת את פנינו, תודה באותנו, רבה. ועכשיו קצת הפסקה קלה, מיד חוזרים עוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום.
אתם איתנו ערוץ 20, שידור חי, ואנחנו עכשיו רוצים לעבור, מה שנקרא, אל השטח האמיתי. אנחנו יודעים שחברנו, הכתב שלנו, נמצא בשטח עם כל מיני בעלי מסעדות בירושלים, ולראות איך המסעדות חוזרות לשגרה. אני רוצה להגיד צהריים טובים לכתבנו בשטח, הלל ביטון רוזן. צהריים טובים. הוא יגיע למסעדות, הוא יגיע לירושלים, הוא יבדוק מה קורה במסעדות, הוא יראה איך המסעדות חוזרות לשגרה. יש פה שלוש מסעדות שהוא רצה לבדוק אותן, איתן את החזרה לשגרה, ואני רוצה שוב לנסות, אולי עכשיו הוא ישמע אותנו, להגיד, תודה רבה, חכה, קודם כל מאור. מאור, תשמע, הכתב שלנו לא מוכן עדיין, אז אני איתך קודם מאור. דיברנו על קצב, ובאת פה עם אוריה, בין המתקשים שלך, אמנם שרת מאוד יפה, אבל הבטחת לצופים קצב, אז הנה קצב, אז נעבור לכתבנו בשטח. לפני הכל מצוות כיבוד הורים. כמובן. אמא שלי ביקשה להגיד שאני במקור מניר דוד. שלום אמא. ועברנו השנה לחמדת, שזה שוב... טוב שאמרת את זה, והזכרת שגם אני הבטחתי להגיד משהו למכון אדלר, לליאן, שאמרת לה שאני אבטיח להגיד שמכון אדלר זו עמותה. רק שתדעו, עמותת... מכון אדלר, שזו עמותה, הבטחתי לגברת סלע, הנה קיימתי. אתה קיימת, אני קיימתי. נכון. עכשיו בוא נתחיל לעבור לקצב. והשנה עברנו לחמדת, אז דש לכל יושבי חמדת, יישוב יקר בבקעה, ועכשיו אפשר לעבור לקצב. קצב, קצב. קצב, קצב. אוריה, אתה מוכן לקצב? כן. יופי. אוקיי, אז בואו נתחיל. העניין של טיפול בקצב או עבודה עם קצב, זה קודם כל להרגיש בנוח. אז בואו ניקח נשימה עמוקה, אוריק. שחרר את הכתפיים קצת, ו... אוקיי, ותופף איך שיוצא. 3-4 ו... ככה תביא... ו... ואנחנו מתחילים ללכת לטיול עם התוף בקצב פשוט. לטייל בארץ ישראל, מה נראה בדרך? תכף נגלה. הולכים לטייל, יופי, כל אחד איך שיוצא לו. אם בא לנו לרוץ, אז אפשר לרוץ. אם בא לנו לקפוץ, אפשר לקפוץ. באנו לעצור. אפשר גם לעצור. עצרנו. ממש, אתם רוצים שנעשה שיחה, אני אשאל שאלה, אתם תענו את תשובה. בבקשה, שאל. אוקיי? שאלה ראשונה. שאלה ראשונה. אתה יכול לחזור אחריי, או לענות איך שאתה רוצה. אני יכול גם? אתה יכול גם. בבקשה, שאל אותי שאלה. אוקיי. מקסים, עכשיו נשאר את אוריה שאלה, אוקיי? מקסים. בונה, הוא עונה יפה. נכון. יש עניין של מילים, נגיד. למשל, אני רוצה ללמד קצב, אז איך אני יכול להראות אותו, אני יכול להגיד מילה, שאחר כך זה ייכנס לצורך טוב לראש. למשל, נחום תקום. יש קצב שנקרא נחום תקום, זה הולך ככה. נחום תקום, נחום תקום, נחום תקום, נחום תקום. יופי! מקסים! ויש נגיד קצב, הקצב הקלאס שכולם מלמדים במעגלי מטפפים בארץ, שנקרא תן את המכה. תן את המכה, בטח. בטוח מכיר. שמעתי את זה פעם. אתה זוכר? אני קטונתי, אתה תזכיר לי עכשיו. תן את המכה, תן את המכה. ו... תן את המכה, תן את המכה. תן את המכה, תן את המכה. תן את המכה. תן את המכה. תן את המכה. יפה.
בואו נדבר על זה קצת, כי זה מאוד מעניין. מה המשמעות של הדבר הזה? בואו נראה מה זה כן עושה לילדים. ספר לנו קצת. שאלה מצוינת, מה זה עושה? העורכת שלה, זה לא אני, זה במה. כן, אני תמיד מנסה ככה, קשה להגדיר את זה, כי זה... יש איזה מקום שאתה... אתה עושה כל מיני דברים, אתה מנסה לעשות את זה ולא לעשות את זה, ואז פתאום קורה משהו דרך הטוב, יש מפגש. ואז כבר לא צריך להגיד מה לעשות. זה יכול להיות בשאלה תשובה, זה יכול להיות ב... נשים מוזיקה בחדר וננגן. אבל אתה פתאום רואה ש... לפעמים לוקח גם שיעור שלם, רק להגיע לנקודה הזאת של החיבור, שהשיעור כבר קורה מעצמו. ומנגנים, והם בוחרים כלים, יש בחדר... מתי אתה יודע שיש חיבור? זה הרגשה. אתה מרגיש שאתה פחות, אתה כבר לא במאבק, אתה לא במאמץ. השיעור מעביר את עצמו. אבל אתה... איך אפשר ללמוד דרך זה, להתמודד עם דברים? תשמע, אתה... עד לשם זה כמו ניסיונות כאלה. וזה סוג של התמודד, אתה רוצה, אתה בא עם רצון טוב. ואם יש בחינוך מיוחד לרצף האוטיסטי, אתה לא תמיד יודע מה... איך בדיוק ליצור את הקשר. אתה נותן טוב, בוא ננגן קצת. אתה נותן מקל הקשה, בוא נעבוד על הפסנתר. ולפעמים רוצים, לפעמים לא רוצים. ולפעמים אחרי שאתה ככה עושה השתדלות, פתאום... אתה רואה שהם בפנים. הם כבר, אתה כבר צריך להגיד להם מה לעשות. זה לא כמו לימוד כלי. לימוד כלי זה נכון, זה שינון, תחזור אחריי, נקרא לזה השם של התו, השם של האקורד. בעבודה טיפולית זה יותר לעשות מרחב שמאפשר לו להיות מישהו, והכלי, נגינה, זה הכלי. וקוראים שם דברים, אם יש אווירה של שמחה, והילדים כבר מנגנים מעצמם, ויש ילד שיבוא ויגיד, בוא תלמד אותי, אז נלמד התקווה, או נלמד שיר למעלות. או נכתוב איזה שיר, יש גם פעמים שכתבתי שירים מתוך השיעור עצמו, כתבתי שירים, ואז הלחנו אותם. זה תלוי איזה בית ספר. חגיגה. בקיצור, זה... שמע, נראה מקסים, באמת מקרב, ומוזיקה פותחת לבבות, וכסף זה חשוב, ואתה עושה עבודה נפלאה, אבל עכשיו סיפרו לי סוף סוף שבירושלים, באותן מסעדות שרצינו לראות איך הם חזרו לשגרה, נמצא כתבנו, ואני רוצה להגיד שוב, בפעם השישית, אולי הפעם אני אצליח, אולי הוא כבר שם, והוא שומע אותנו. צהריים טובים לכתבנו בשטח, הלל ביטון רוזן. צהריים טובים, עודד. אנחנו נמצאים כאן בירושלים, במסעדת הוואפל פקטורי, שנמצאת בעמק רפאים, ואנחנו ככה שומעים פה סליחה, נתחיל מההתחלה. צהריים טובים, עודד. אנחנו נמצאים כאן במסעדת הוואפל פקטורי בירושלים לרגל פתיחת המסעדה, כמו עוד מסעדות רבות למשלוחים בלבד, ועושה רושם שהסועדים לא צפויים לחזור כאן בקרוב. איתי נמצא כאן בעלי המסעדה, מר יותם ניסים. יותם, צהריים טובים, מה שלומך? אהלן, הכל בסדר גמור. בוא, ספר לי קצת על התחושות שלך בימים אלה. התחושות עכשיו משתפרות. הן היו מאוד מאוד קשות בפרוץ המגפה. דווקא עכשיו אנחנו רואים אור בקצה המנהרה. המשק מתחיל לחזור לעצמו, יש התאוששות, מצב החולים משתפר מאוד, ואנחנו בזון מאוד חיובי כרגע. אתה למעשה בעלים של שלוש מסעדות מצליחות בירושלים. אני מניח שהפגיעה היא לא קטנה. אני אגיד לך את האמת, הקושי הגדול הוא לדעת שיש לך כמעט 200 עובדים שנמצאים כרגע בחל"ת. אתה תמיד דואג לעצמך בסופו של דבר, אתה אומר, אני, מה יהיה איתי, איך אני אמשיך, איך אני אנהל את העסקים, ואחרי זה אתה פתאום מסתכל, אתה אומר, יש פה 200 אנשים שאתה צריך לדאוג להם, זה נותן הרגשה טובה דווקא, זה אומר, יש לך את הכוח לקום, להגיד, אני אצר דברים חדשים, אני יחשוב חיובי, כי יש איתנו עוד חבר'ה רציניים, שצריך לדאוג להם גם, אז אין לנו יותר מדי, אנחנו מסתכלים בצורה... אז אפרופו... אפרופו 200 עובדים, אפרופו חבר'ה רציניים, מה לדעתך יהיה בעתיד, הקרוב לפחות, רובם יחזרו לעבוד? היה לנו איזה דיון פה מקודם על העניין הזה. אני מאוד מאוד, אני מאוד מאוד מקווה, אני מרגיש שיום יומיים אחרי ל"ג בעומר, אם לא תהיה התפרצות שנייה, אני לא חכם גדול, אבל אני כן לא רוצה לצאת בהצהרה אחרת. יומיים, שלושה אחרי ל"ג בעומר, אם לא תהיה התפרצות נוספת, אני מאמין שכל התאריכים שזורקים עכשיו באוויר לא מעניינים, ואנחנו כבר לקראת סוף החודש, אנשים יחזרו לסעוד במסעדות, יחזרו, זה חסר להם, חסר להם הבילוי, חסר להם הפנאי. אם יגידו, חבר'ה, אין התפרצות שנייה, זה לא קרה, ניסינו, בדקנו, יש טווח טוב, אני מאמין שכבר יחזרו עד סוף החודש כבר לעניינים.
אז עם המסר החיובי הזה באמת אנחנו מסיימים ורוצים באמת לאחל לכם בהצלחה גדולה, ותודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה, ואתם תהיו הראשונים לבוא אלינו שנחזור למתכונת הרגילה. בעזרת השם, עודד, תרשום לפניך, אנחנו האורחים הראשונים שמוזמנים כאן למסעדת הוואפל פקטורי, ועם המסר המעודד והטעים הזה אני מחזיר אליך בחזרה את השידור. ואני מאמין שזה קשר, אני מגיע ואוכל איתך ונהנים ביחד, הלוואי. אני כבר רעב מרגע זה, מכין את הרעב לקראת המפגש שלי איתכם שם בפקטורי הזה, במסעדה המוקסימה הזאת. אנחנו נצא להפסקה קטנה, אחרי זה יש לי כמה הפתעות לספר לכם, אז בבקשה, אל תלכו לשום מקום. כפי שהבטחתי הפתעות, אני מקיים בלי נדר. אנחנו באולפן עם אושי גרוס, ולא יודע אם אתם יודעים, אבל אני מטורף על חיקויים. אני מחפש אנשים שחדון, אני בא לצחוק פה, אני בא ליהנות. כן. והזמנתי אותך, אושי, לפני שאני נראה את החיקויים, את מה שאתה עושה, וזה מניפה אדירה של כל מי שחלמנו עליו, ואני חלק אחד אחד, אני אתקיל אותך. שמחה. בוא ספר קצת על עצמך, מה הסיפור שלך יהיה. קודם כל, עודד אמר להרים ידיים. אז באת להרים הפפות, טוב שבאת. אני חקיין, שנים חיקיתי בחדר המנהל של בית ספר, אני חקיין טוב. כי יש לך הפרעות קשב וריכוז. יש לי הפרעות, אני נהנה מהפרעות הקשב וריכוז, היה לי הצגה, אני מקווה שתהיה בעתיד, שקוראים לה אין דבר כזה ילד רע. זה הצגה שכתבתי יחד עם הספר, על ההתמודדות שלי כילד היפראקטיבי עם בעיות התנהגות. אני זוכר, הייתי קם בבוקר, חוטף סטירה מאימא, שאלתי אותה למה, אמרה לי, עד הערב זה יגיע לך, בדרך כלל היא צדקה. הייתי נכנס לכיתה, המורה אומרת, צא החוצה, שאלתי אותה מה עשיתי, אמרה לי, עוד מה תעשה. ותוך כדי זה, דרך החיקוי, למדתי בהתחלה לחכות המורים, ואחר כך לחכות הרבה מאוד זמרים ופוליטיקאים. זכיתי להופיע על צידו של טובי הצפיר ומנחם זילברמן ו... שהוא גם חקיין גדול. טובי ענק. אבל זכיתי ללמוד ממנו הרבה גם... וזכיתי עם הרבה מאוד חקיינים אחרים, וגם למדתי להיות חקיין. אני מהראשונים בציבור הדתי שעשה סטנדאפ. וואלה. שמה זה, סטנדאפ של חיקויים או סטנדאפ רגיל? לא, חיקויים. התנעזרתי בחיקוי. החיקוי היה הכלי הכי טוב. החיקוי יאללה. הראשון שלי, למשל, היה שלמה ארצי, נגיד. תן לי אותו. תרקוד, היא אמרה לי לרקוד. הברושים בשמיים, אנחנו עוד פה. אחר כך למדתי את ססי קשת, בזבון זיה. תן לי ססי, לא, חבר שלי ססי. כן. אשר עפות מעל הים, הנה יש לי כפפות. נכון, נכון. מי אני, מה הם, מה אכפת? מנחם זילברמן שבאתי איתו. מה, עם הטובה, אלן, אתה יודע מה ההבדל בין הפרצוף שלך לפרה? לפרה אין את המבט המטומטם הזה בעיניים. אומנים של פעם, דובלה שחזר עכשיו בטלוויזיה, שכח הילד טוב, קמתי בבוקר, לא יודעת שאני רוצה לצאת מהבית, חיפשתי מצלמת וידאו, אבל אנשי נלכת, גם אני באתי אחריי. וואו, וואו, וואו. פבלו אחר כך למדתי. פבלו. דבר פבלו רוזנברג, איזה התרגשות, האמת, תוכנית דתית, אז לערב שבת אני מבקש, שימי נר על החלון, וכו' וכו', אביב גפן. אביב גפן. אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למעלה. אריק איינשטיין. אריק איינשטיין, זוכר לך. חוסם, שולף, שפר. בוא מלצה, שעורך, שולחן, גששים. בוא, אחד אחד, גשש אחד. נתחיל עם שייקה. אהלן מדבר שייקה. שמעתם חדשות של 12, אה? לא. היה משהו בחדשות של 12. מה אמרו בחדשות של 12? מאיפה אני יודע מה שבקי 11:30? אתה אמרת, תביא את הטייר, אז הבאת את הטייר. צביקה פיק, דודו, אז עשיתי אמר. תני צביקה. היי שיגעון, שאני אהיה בריא. ואתה יודע שתשאיר 1,000 נשיקות אני, כי אני בעצם הלחנתי ליורם. 1,000 נשיקות. אז איך יורם שר אותו? אני שר אותו יותר יפה. רשיקה ראשונה על מצחך הלבן, כמו קשר באמצע דמותך. צריך להסתכל על ניואנסים הקטנים. אני אמרתי לביבי, מס הכנסה לא ישחררו היום. אז הוא אמר לי, אני רוצה להגיד לך, זה באמת כבוד להיות כאן איתכם ולא במשטרה. נכון. אתה עושה עוד פוליטיקאים חוץ לביבי? עשיתי טעות ברק בזמנו, שאלתי אותו למה הוא חזר לפוליטיקה, אז הוא אמר לי, טעות לעולם חוזרת. תומי לפיד בזמנו הייתי עושה. תומי לפיד, זכרו לברכה. אני רוצה לומר, פעם שאלו אותי מה יש לי נגד החרדים. האמת, הם המציאו נגדי תוכנה על המחשב שקוראים לה דוס. אז אני המצאתי תוכנה ווינדוס, לא יודע אם זה רלוונטי. יפה מאוד. אני יודע לחכות בכמה דקות, אני נכנס לתמות וסוגר, כן. בואי, איזה מניפה הבאת פה עכשיו. דני ליטני עשיתי בזמן. בבקשה, אני אוהב אותו. למה אתה פעם לא שמחה? אלך מנוחה, תמיד רוצה הכל, מה? בבת אחת. לואי אמסטרונג. לואי. I see trees of green, and I sing to myself, what a wonderful world. מצוין.
ואין סוף, מה, בית ספר חכה את כולם. לא את כולם, החדשים, עומר אדם וכאלה לא הצלחתי עדיין, לא נכנס, האמת שבשנים האחרונות, סתם התעסקתי בנדלן, זכיתי להיות חבר של מתווכי ירושלים, ולהראות דירות בירושלים, ואני שמח כי זו זכות גדולה להיות מתווך ולגרום לבן אדם למצוא את המקום שלו בירושלים. בירושלים? כן, בירושלים זה כבוד. כאילו תראה בירושלים זה לעד, כי זה תמיד יישאר. הנה, יורם גאון למשל אמר, אני מאוד מאוד אוהב את ירושלים, יש לי בניין בירושלים, אבל אני גר ברמת השרון. יש לו בניין, יש לו בית. אני יודע, אני הצגתי אותו שם. כן? בכל אופן, שנים שהייתי חקיין, באיזה שלב, אחר כך למדתי משפטים, כי באיזה שלב אמרתי, ילד לקוי למידה מסוגל, נהייתי עורך דין, אז עכשיו אני זמר בדרן ועוד. תגיד לי, אתה רואה בן אדם, אתה אמרת שתוך שנייה אתה יכול לחכות אותו? לא תוך שנייה, אבל בהתחלה בכלל הייתי מחכה בלי להסתכל, רק מתוך שמיעה, נגיד מנחם זילברמן יש לו את הדיבור עקום, כאילו, נכון. למדתי, ואחר כך לאט לאט ראיתי איך מחכה, עכשיו הרבה מאוד מחיקויים של היום, נגיד של ארץ נהדרת, הם פחות מדויקים, כן. הם מצחיקים, שמו את הביבי הזה, אבל כן. זה לא הכל של ביבי. נכון, נכון, אתה יכול לחכות אותי? אני יכול לנסות לחכות לך, אני לא יודע אם זה ייקח לי, אני עוד שבוע, שבועיים. אז אתה תבוא לפה עוד שבועיים, חכה אותי עוד, שקבענו עוד שבועיים שאתה בא לפה לחכות אותי. הלוואי, בעזרת השם. אני אחכה לך, אתה חכה אותי. אני אחכה לך, אתה תחכה לי. כמו שאמר דוד אור, תשמור על העולם ילד. בשביל חיקוי. תן לי אותו, תן לי אותו קצת. אני אעשה לך דוד אור ושלמה בר ביחד. כן. תשמור על העולם ילד, יש דברים שאסור לראות. גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא יכולים. מצוין. פעם היה לי גם את ה... זה כבר נגמר עם הכל השני. תקשיב רגע, הציפור של הדיאלוגים האלה זה עובד טוב. בוא נחפש עוד איזה זוג כזה שעושה דיאלוג כמו שלמה בר ודוד האור. היה לי פעם את שלמה ארצי ואת הבן שלו, שזה קצת דומה לאביב גפן. בבקשה. אין לך אפילו נאורים, שלא לדבר על חברים. התבגרת, זה לא הגיל שלך. אז מה אתה עושה בבוקר, שאני בתוך בידוד, התבגרת. מצוין, מצוין. יש לי פה הרבה חברים, תשמע, השיעור שלך מחכה, באים מרחוק לשמוע את זה מקרוב, לראות שזה אמיתי. מקרוב ומרחוק אנחנו, בואו שם, זה כיף. בואו נצא מזה בשלישי התגשה של פעם אחרונה ככה, ואז נחדש. אז בואו, תראיין את זה. פולי, זה יכול לברכה, כן, הוא הגיע מהשמיים. לבד אני לא יודע, אני עושה אותם, באמת זה בא לי ביחד. יכול להיות שאני רואה את יעלי, אה? אז סרג'יו קונסטנטה, היה לי שעון כאן מתחת פוז'י. נכון. תראה מפה. אני בשביל הבת שלך יעלי. אתה יותר בכיוון של הדלת, אני יודע. מצוין. בעזרת השם. תשמע, אז אתה גם עורך דין, אתה גם מתווך, אתה גם חקיין, אתה גם כתבת ספרים, שהצילו הרבה מאוד ילדים. זכיתי יחד עם אשתי היקרה, שלא אוהבת שאני מספר את זה, לגדל 36 ילדים. מה? את לא שמעת תוך כדי? 36 ילדים? זה אומנם מעבר לילדים שלי, כן, זכין. כמה ילדים יש לך ביולוגית? שלושה. יש לי ילדה בת 22 וחצי, שהיא לומדת אריאל ביולוגיה מולקולרית. יש לי ילדה בת 17 שהיא זמרת על, אבל היא גם לומדת בבית ספר, שיש בית ספר. יש לי ילד בן 9, ובמהלך החיים גידלנו 36 ילדי אומנה. איך זה יכול להיות? יש עמותה שקוראים לה אור שלום, והעמותה הזאת, שאני הייתי צעיר, יום אחד אשתי הגיעה עם פתק, אומרת לי, יש כאן איזה מכתב כתוב, מחפשים הורים לילדים שלא חוו הורות תקינה, מתאים לך? שאלתי אותה, מה, יאמצו אותי בגילי? אז היא אמרה לי, לא, אתה היית רוצה להיות אבא אומן לילדים שלו? אמרתי, נראה לך שזה, זה בסדר? אמרה, בוא ננסה. לקח לנו 10 שנים, עשינו את זה 10 שנים, גידלנו, ילדים באו, הלכו. אז תשמע, אפילו הפכו להיות אנשי תקשורת מפורסמים. מי, כן, מי? לא. אסור. לא מרשים, אני אספר לך בשקט אחר כך. אני רוצה להצדיע לך. לא רק שהצחקת אותי. אני רוצה לומר לך שאתה הצחקת אותי, וגם לא יותר מזה. אתה הצחקת אותי. אתה גם שימחת אותי, וגם אחרי זה. בסוף, מה שאתה עושה שם בבית הפנימי שלך... לא, עשינו, הם גדלו, הילדים גדלו. אנחנו גידלנו אותם משנת 99, נראה לי, עד 2008. לגדל 36 ילדים שהם לא שלך, שהם שלך, ועוד 3 ילדים שלך, זה 39 ילדים, אני מצדיע לך במלוא ליבי. והייתה פה אשתי, הייתה מצדיעה לך יותר. איזה כיף, אשתך גם ראויה מאוד. תודה רבה, אושי גרוס. אושי גרוס. נעים מאוד, חבר'ה. ותודה רבה. הגעתי לכאן במקרה, יש קבוצה בוואטסאפ של אומני ישראל, אומנים דתיים. כן. וזה חשוב להגיד את זה. תודה רבה לכם שאמרתם לי לפנות לגברת רוטר ולעשות לה חיקוי בטלפון. בכך הגעתי לעודד מנשה, אז אני מרים ידיים. אתה יודע איך הגעת את שרון רוטר? לא הכרתי אותה עד עכשיו. לאט לאט, לאט לאט. עם שבוע הבא אתה בא, מחכה אותי, ואחר כך אותה. בסדר גמור. תודה רבה שבאת. תודה רבה, איך יוצאים מכאן? אל תצא, אל תלך, תחכה שתשאר פה, אני רוצה אותך לידי, אל תלך עוד. ועכשיו רבותיי, אנחנו מדברים על כמה מילים על ספירת העומר, ודוד סעדה כאן איתי, שלום לך, מה שלומך? שלום וברכה, מה נשמע? כל יום סופרים, בעזרת השם, ואני גם סופר. ואני רוצה להבין מה זה כל הנצח שבנצח, והגבורה שבגבורה, אולי תעזור לנו בדבר הזה. כן, אז אני לא אדבר היום על הספירות. אלא?
אני רוצה לדבר פשוט על מה המשמעות הפשוטה של ספירת העומר. אוקיי. אוקיי, בהקשר של ברסלב. אז קודם כל אני אשאל... קודם כל זה ברסלב זה כבר חשוב. ברסלב זה, כן. אני משתדל להיות תלמיד של רבי נחמן. אז בעצם אני אשאל אותך קודם כל, מה הקשר בעצם בין המשפט, הדשא של השכן ירוק יותר, לבין ספירת העומר? מה הקשר ביניהם? כן, מה הקשר ביניהם? אני יודע מה כל אחד אומר, אבל לא רואה פה קשר. יפה, אז רבי נתן מביא לנו איזשהו דיבור, אני אנסה רגע להביא אותו, אבל לפני זה אני אספר ככה על עצמי, שאני גדלתי בירושלים, אגב. הוא בתווך לירושלים. אני גם קצת בשנה האחרונה בתיווך, אז נדבר על זה אחרי זה. נראה אותך בקבוצות. וככה, לקח לי המון זמן למצוא זוגיות. הייתי ככה ברווקות די מאוחרת. אני עד גיל 37, אל תרגיש לא נוח. יפה, אז אני לא, התחתנתי לא מזמן, בתחילת, עוד לפני הקורונה. בן כמה אתה? 33. חבל, הפסדת, היית מתחתן בקורונה, איזה כלכלי זה. אני מת שם עד שהיא תתחתן בקורונה. אני חוסך המון כסף. יש לי דשא וזהו. הדשא של השכן ירוק. אז לקח לי המון זמן בעצם, ובוודאי שבמהלך התקופה הזאת, עולה השוואה הזאת של למה אני לא ואחרים כן. נכון. זה דבר מתבקש, זה עולה אצל כולנו. וודאי גם בקורונה הזאת, הרבה מאיתנו גם עמדו פרנסה, את הפרנסה שלהם, ואנחנו וודאי יכולים להעלות איזשהם מקומות כאלה של אולי בן אדם שהוא יש לו יותר אמצעים, הוא וודאי לא חלה עליו הקורונה הזאת. כלומר, עולים בנו איזה רגשות כאלה של קנאה, של השוואה. ובעצם רבי נתן מביא איזה דיבור מאוד מאוד מתוק, מאוד יפה. על ספירת העומר. הוא אומר, מה זה וספרתם לכם? למה כתוב וספרתם לכם? וספרתם הרי מספיק, נכון? נכון, למה לכם? מה זה לכם? רבי נתן אומר פה סוד מאוד מאוד חשוב. אנחנו הרי בתקופת ספירת העומר רוצים לצאת ממצרים, נכון? לצאת לעבר קבלת התורה. נכון. אנחנו רוצים להרגיש ראויים לקבלת התורה, אנחנו רוצים לצאת מהתודעה הזאת של אני עבד, שלא מגיע לי, שאני לא מספיק טוב, שאני לא ראוי לאהבה. מכל ההתמכרויות שלנו, מהעבדות שלנו, דברים אחרים. בדיוק. לצאת לחופשי. כן, לקבל את התורה. עכשיו, רבי נתן אומר, אם אתה רוצה לצאת באמת ממצרים, אתה רוצה באמת לקבל תורה, אתה חייב קודם כל לספור לך לעצמך. לכם הכוונה, לכם לעצמכם. כלומר, ברגע שאני מתחיל להשוות, הנה, תראה, הוא יותר טוב, הנה, תראה איפה הוא הגיע ואיפה אני... כל הדבר הזה, כל השיח הפנימי הזה בעצם משאיר אותי במקום. כן, אז אני עדיין בתוך הכלא. כן, אני עדיין בתוך ה... כן, אם אנחנו מכירים את הסיפור הזה ממשלי פונטיין של הצב והארנב, כן, שמתחרים. כן. אם הצב הזה היה עשו כל היום בוואה, איך הארנב הזה קיבל רגליים זריזות ממני, ואיך הוא כזה תותח, ואיך אני... אולי מתקדם צעד אחד, והסיפור הזה היה נגמר אחרת. כן, אז ממש גם שבוע שעבר יצא לי גם קצת לנגן, אני גם קצת מנגן ושר, והייתה חוויה, היה לי קצת קשה, לא יודע, זייפתי, הרגשתי שכזה, לא הולך לי וזה, ושיתפתי ככה איזה חבר שהוא סטנדאפיסט, מני מלכה קוראים לו, אני מניח שאתה מכיר אותו. אני חבר שלו. נכון, אז הוא חבר גם טוב שלי. כן. וככה יצא לנו הוא לדבר. זה ככה. נכון, נכון, נכון. וסיפרתי לו ככה על זה, התבחיינתי קצת על הקשיים שלי והכל. הוא אומר לי, תשמע, אומנות מתרסקים, אין מה לעשות. זה לא, הוא כאילו לא התרגש מה... עכשיו, אני הייתי כולי באיזה שערה והכל. וכאילו תוך כדי השיחה כזה עולה לי, בונה, איזה... הלוואי שהייתי כאילו כמוהו, הלוואי שהייתי כזה קליל ו... בגלל זה הוא מצליח, הוא קופץ למים, הוא כאילו אומר, יאללה, קדימה, אני... ממש. אני, עכשיו יש קהל, אני בא, בוא נראה מה יקרה. יפה, אז מה קרה בתוך כדי השיחה? תוך כדי שאני מספר לו ככה את הדברים, והוא משתף אותי, ואז הוא אומר לי, תשמע, אני, כשאני עליתי פעם ראשונה על הבמה, אחרי זה הסתובבתי על הקטנוע שלי איזה 7 שעות בבכי, מרוב בושה ולחץ וזה, ההופעה השנייה, לקח לי איזה 3 ימים להירגע, כאילו איזה 3 שנים בערך, הופעתי והתרסקתי, כאילו היה לי קשה בטירוף. כלומר, מה אני בא להגיד פה? אני לא יכול להשוות את הסיפור של חיים שלי למני מלכה. אני במקום אחר לגמרי, יש לי נסיבות חיים אחרות לגמרי. השם יתברך שם אותי בנקודה הספציפית שלי היום, עם הסיפור חיים שלי, עם המסע שלי, עם התיקונים שאני צריך לעבור. ואם אני רוצה באמת להתקדם ולהתפתח, כל ההשוואה הזאת היא בעצם מעמידה אותי במקום. אני חייב לספור לך לעצמך, כן? קצת כמו אברהם, שהשם אומר לו, לך לך, לך לך מארצך, אומרים המפרשים, לך לעצמך, נכון? לתוך הפנימיות שלך, כי אנחנו רגילים בנפש שלנו להשליך החוצה.
כל הזמן להסתכל לחוצה, להאשים, להשוות, לא משנה, אבל כל התנועה שלנו היא הרבה פעמים החוצה. אז ברבי נתן ננסה לאסוף אותנו פנימה. ספרו לכם לעצמכם. כל אחד, כל יום אנחנו סופרים עוד יום ועוד יום, ומתקדמים לאט לאט לפי הנתונים שיש לי, לפי מה שהשם יתברך נתן לי, לפי הקשיים שלי, לפי הסיפור שאני חווה, לפי הסיפור שהשם יתברך בחר לספר דרכי. יפה. זה הנקודה של ספירת העומר. באמת, באמת מרגש. אתה כבר רואה. לא, האמת, גם יש לי סיפור, אני הייתי באומן לפני 17 שנה, 18 שנה, ותשעה חודשים שחזרתי, נולדה הבת שלי נועם. עכשיו, כשאני קראתי לנועם, לא חשבתי שזה קשור לאומן, אבל יצאה היפראקטיבית יותר טובה ממני. היא יודעת, היום יודעים למקסם את ההיפר לאומנות. התקופה שלי היפראקטיבי היה אחד שכועסים עליו. אז אני מאמין שכל מה שאתה מלמד אותנו, ממקסם אותנו לאומנות ואמונה. בדיוק, יפה מאוד. כל הכבוד לכם, שלכם, טוב שבאתם ביחד. ואני עכשיו רוצה להצדיע לעוד אישה יקרה, שאני גם מכיר מקרוב, דוקטור אדווה ביטון, מייסדת עמותת אלם. שלום, דוקטור אדווה ביטון, מה שלומך? אדל. שלום, מה שלומך, עודד? אדל, אמרתי, דוקטור אדווה ביטון מוצאת, שאת אדל, אני מכיר, אני הכרתי את הסיפור מקרוב. אלה, אמרת אלם, אוקיי, נכון, נכון. אני מכיר אותך, מכיר את הסיפור, כבר גם אפילו הופענו פעם ביחד על במה אחת. נכון. בערב הוקרה לארגון, ובהחלט אתה מכיר. אז אני רוצה להצדיע לך, כי תשמעי, את כל הזמן נראית לי אישה מיוחדת שהולכת קדימה, והסיפור שלך בעצם, אני חושב, פתח המון לבבות, והשפיע בהשראתו על המון אנשים. אני צודק? תראה, אני תמיד ככה עם עצמי, יושבת עם עצמי, ואני באמת שואלת את השאלה הזו, איך הקדוש ברוך הוא באמת הביא אותי מנקודה מסוימת שהייתי האנונימית הזו, עם השגרת חיים הרגילה, בית, עבודה, הרצאות וכו', ופתאום הטרגדיה הזו פתחה בפניי צוהר לעולמות גדולים של חסד ונתינה, ובכלל היכרות עם עם ישראל. כמובן שהייתי מוותרת על התענוג, אבל אני יכולה להגיד לך שזה, הוא עשה עם חסד כל כך גדול, לצערי זה יצא, כן, עם הטרגדיה הזו, אבל זה בהחלט נתן לי, גם ברמה האישית, להכיר בכוחות שלי ובכוחות שלי, ובשבילי זו זכות לתת למען עם ישראל. אני רק נזכיר לצופים, אולי למי שעדיין לא יודע, שאנחנו מדברים על אדל, שהייתה ביטח ונפטרה, ואנחנו רואים אותו עכשיו, דרך אגב, פה בתמונות, בתקופה שהיא הייתה עוד חולה, בבית החולים, אני רואה אותך, זה סרטון שכבר רץ ברקע שאני מדבר, ועכשיו כל המוות שלה גרם לך בעמותת אדל לסייע למשפחות שכול, להקים מרכז תרפוטי ומסית מסעיות. באמת שזה קצת אירוני, כי אני ככה הקמתי מיזם של שכול לשכול, מה שנקרא. תסבירי מה זה אומר. אז אני אסביר, גם חלף לו יום הזיכרון, וזה בהחלט גם מקום גם להזכיר, שלצערי הרב באיזשהו מקום גם אתה, כנראה במדינה שלנו אנחנו צריכים לתחור איך למות. זה הדל שלי שהיא נפגעת פעולות איבה, אנחנו למעשה זכאים למלוא המעטפת והסיוע ממדינת ישראל ולהכרה סביב יום הזיכרון, וכמה המשפחות השכולות שהן בקטגוריה הזו מקבלים את מלוא התמיכה והחיבוק. אבל לצערנו הרב, כאלה שנכללים בקטגוריה של תאונה, תביעה או כל אסון אחר, נופלים בין הכיסאות ומקטלגים את זה, אנחנו מקטלגים את זה במילה השכול האזרחי, כן? השכול הכללי. ולשם כך הוקמה עמותה, והעמותה פועלת כבר קרוב ל-5 שנים, ברוך השם, עם מיזמים גדולים ואירועים לטובת המשפחות, ומתנדבים, וצוות של מטפלים רגשיים. אנחנו לא מעניקים כסף, אנחנו נותנים את התמיכה הרגשית, את החיבוק הרגשי, ומה שאתם רואים כרגע זה פרויקט הדגל שלנו, שאני בהחלט קוראת לכולכם, לכל עם ישראל, לא רק לספקים ולחברות, אלא גם לאזרח הפשוט להיות חלק. אתם יכולים להיכנס לאתר של עמותת אדל, לכתוב עמותת אדל בגוגל ולכתוב לנו. אנחנו עכשיו עסוקים בהקמה של מרכז תרפויטי נייד, מסעית שהולכת להיות מוסבת למרחב מוסיקלי, שיעניק את מלוא הסיוע למשפחות השכולות, את החיבוק הזה. ואני בהחלט קוראת מכאן לחברות, לספקים, אנחנו ממש נמצאים בעיצומו של התהליך הזה, ולצערי גם הקורונה קצת גדעה, כן, את השטף של הפרויקט,
ואנחנו זקוקים להרבה מאוד דברים, גם ברמה הטכנית, כן, אם זה לפרקט ולקרמיקה ולמזגן ולציוד משרדי שאנחנו יכולים להכניס פנימה, ולציוד מוסיקלי ולבאמת אמנים שרוצים לקחת חלק בפרויקט. זו הזדמנות שלכם לפתוח את הלב, כן, בתקופה הזו, ולהיות שותפים. כמו שנמצאים איתי, כן, בעמותת אדל, כולנו מתנדבים, כולל אני. אני במקצועי דוקטור לכימיה תרופתית, ה-24/7 שלי בעמותת אדל, זה פרו בונו מהנתינה שלי, כמו כולם, כמו אביטל שעיצבה לנו את המסעית, אביטל שבח, ומיכל גלר המדהימה, ועוד הרבה מאוד אנשים מקסימים, ושלום שהוא מסב לנו את המסעית, שלום עיצוב מסעיות בקרני שומרון, הרבה אנשים מקסימים, ואני ממש ממש רוצה שמכאן אני יוצאת בקריאה אליכם, להמשיך את הנתינה הזאת, את הלב הגדול של אדל, כי לצערי הרי אדל לא נמצאת כאן, אבל הלב הזה, כמו שאתה ככה ציינת, שירעידה ורגשה ושינתה ובאמת גרמה להרבה מאוד אנשים להתחבר אליה, זו הזדמנות שלכם להמשיך את האור הזה ולעשות בכלל טוב בעולם. אמן, אמן, אין לי מה להוסיף, אמרת את זה יפה מאוד תוסיף, בצורה... תוסיף, תגיד שאני מוכן להתנדב עם ההצגה, אין דבר כזה ילד רע. הנה, יש פה איזה צדיק אחד שהוא חקן הכי טוב בעולם, והוא מופיע עם הצגה נהדרת. אין דבר כזה. אין דבר כזה בעולם, והוא רוצה... לא, אין דבר כזה ילד רע. ילד רע, אין דבר כזה ילד רע. נכון. ואתה רוצה להופיע עם הצגה שלך? אני מסכים להופיע עם הצגה שלי. אז בעזרת השם, שהמסעית שלנו תהיה מוכנה, וזה באמת אוטוטו, אנחנו... המטרה באמת שהמסעית הזו תהפוך להיות חוסן, היא תנוע ברחבי הארץ, וכל פעם תגיע לקהילה אחרת. גם משפחות השכולות עצמם יוכלו להיעזר, וגם הציבור והקהילה הרחבה יוכלו להיות שותפים בפרויקט הזה, כי הרבה פעמים אנחנו נתקלים במציאות שאנשים לא יודעים איך לסייע, כן? אם זה החברים, אם זה המשפחה הקרובה, מאוד נרתעים ממשפחות שכולות, כאילו זה מדבק. אז חברים, זו אז הזדמנות שלכם לתת למשפחות את החיבוק שאתם שותפים איתם במיזם הזה, להיות איתם בערב לזכר היקיר. זה החיבוק הכי, לדעתי ככה, הכי חם, הכי מקרב, הכי מסייע, כן, למשפחה. כי אין מנחם, רק הקדוש ברוך הוא ינחם אותנו. זה אין מנחם לאובדן של אדם יקר. לעולם ממש. לא. את צודקת 100%. לעולם לא. אז הנה, יש לנו פה את מר גרוס שמשתתף איתנו, ואנחנו נשיג עוד הרבה הרבה מתפתפים, ושהמיזם הזה יצליח ויעלה. אז אני ממש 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 אשמח, באמת. כן. תעשו לאתר של עמותת אדל, אתם יכולים גם להשיג אותי, יש לי דף פייסבוק, כן, דוקטור... עמותת אדל, דוקטור עזבה ביטון, חפשו את דוקטור עזבה ביטון בפייסבוק, עמותת אדל, נסו לעזור, להשפיע. אנחנו מחכים אתכם. הם מחכים לכם, ותודה. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, עודד, על ההזדמנות, ותודה לשרון, ותודה לכם. תודה, תודה, תודה רבה לכם. אנחנו נצא להפסקה קצרה, ואחרי זה מיד עוד כמה הפתעות חשובות, אל תלכו לשום מקום. אני מאוד תמיד נהנה ורוצה לקבל ולשמוע את רויטל ויטלזון, כי יש לה תמיד דברים מעניינים ומצחיקים לספר לי. אז אני, כל מקום שאני יכול להביא אותה ולפגוש אותה, אני עושה זאת, והנה סרטון משגע של רויטל. בבקשה, בואו נראה. מספיק ודי. מה אני נראית לכם, אוהל? אותי אף אחד לא מקים, מה אני נראית לכם, כיסא יום הולדת? אותי אף אחד לא מרים, מה אני נראית לכם, אסלה? אותי אי אפשר לפספס, אני לא שרפרף של אמבטיה, אז תפסיקו עליי לטפס. מה אני נראית לכם, סליים? אותי לא מערבבים, מה אני נראית לכם, דורה? לי אתם לא עונים, מה אני נראית לכם, פייטים? אותי אף אחד לא מחליף, מה אני נראית לכם, בלון? אותי אי אפשר להעיף, כל אחד רוצה ממני משהו, כל אחד צריך ממני משהו, הם מנסים אותי לפרק, מה אני נראית להם, לגו? מה אני נראית להם, קש? אותי אי אפשר לקופף, מה אני נראית לכם, קשר? אותי אי אפשר לרופף, מה ששמעתם, מה ששמעתם, מה אני אמרתי? מה ששמעתם? מה אני נראית לכם? תור בטיפת חלב? עליי אי אפשר לוותר? מה אני נראית לכם? רכבת?
לא רק לי, מותר לקטר, מה אני נראה לכם, ג'ימבורי? אז תפסיקו עליי לקפוץ, מה אני נראה לכם, שלוק? תפסיקו אותי למצוץ, מה אני נראה לכם, צו 8? אני לא עושה הקפצות, מה אני נראה לכם, מזכירה? אני לא מתאמת פגישות, מה אני נראה לכם, טאבלט? תפסיקו בי לגעת, מה אני נראה לכם, דמוקרטיה? פה רק אני קובעת, מה אני נראה לכם, נוטלה? תפסיקו אותי למרוח, מה אני נראה לכם, סבתא שלכם? אז תפסיקו לבלבל לי את המוח! מה ששמעתם? מה ששמעתם? מה אני אמרתי? מה ששמעתם? מה ששמעתם? מה ששמעתם? מה אני אמרתי? יאללה לכו לאבא שלכם! זאת... היא קצת עצבנית, אבל זה בסדר, היא מוציאה, וחשוב, אנחנו פה המקום שלה להוציא דברים וכעסים, והיא תמשיך להוציא פה כל מיני כעסים שכאלה. הרבה אנשים בקורונה, עם כל הקושי, הפכו את הלימון ללימונדה, והייתי כאן נמצאת מנטורית אדירה, שאני מאוד אוהב, מרי שניארסון, את מנטורית אמיתית, נכון? מנטורית עסקית ומנטורית אישית, ועכשיו יש לי מלא עבודה. למה? ראית את רויטל? כן. נראית עצבנית. קצת. כנראה, פרנסה, ילדים, בית. עכשיו, מה היא הכי זקוקה? מה? לטפל בקול שלה, נכון? נכון. אתה נשמעת קצת צרודה? נכון. אולי יותר מדי צעקה על הילדים? כן, אולי אתה נכון. יותר מדי זומים? אולי היא דיברה עם לקוחות? צודקת. לא יודעת בדיוק מה. נכון. אבל יש לה איזה בעיות עם הקול שלה. נו. אז הנה, הזמנתי את קלינאי תקשורת, אלעד כהן. וואו, איזה משמיים הוא הגיע עכשיו. כן. איזה חיבור. הכל פה חיבורים, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא, בתקופת הכתר, כי אני לא קוראת לזה קורונה, אלא כתר, שם לנו את הכתר על הראש, שנלך זקופים, ונראה מה יש פה לראות. ואני בטוחה שכל בעל עסק, שהוא קצת פותח עיניים, יכול להפוך את הלימון ללימונדה. זאת אומרת, לקחת את ה... אין לקוחות, אין הרצאות, אין מופעים, אין ייעוצים אישיים, אין כל כך הרבה דברים, אין, כמו שהיא כאילו הייתה ממש עצבנית על האין, ולראות מה יש. אז מה יש? תשאל אותו. מה יש? בוא נשאל את אלעד כהן, קלינאית תקשורת, מה השינוי? מה השינוי שעשית בעסק? אז אני אתחיל ממה שעודד אמר, מה יש? אוקיי. סוף סוף יש זמן. שגרת היום שלי הייתה מאוד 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 לחוצה עד שהגיעה הקורונה, והאמת היא שזה הגיע אליי די בשוק. עד כדי כך שפרסמתי אפילו איזה פוסט, חבר'ה, אני מחפש עבודה, לא אכפת לי, תנו לי משהו, אדמיניסטרציה, הכל. ברגע שסגרתי את הקליניקה, אני חושב שכל בעל עסק הוא נתקל בזה, הוא הבין שזהו, אין פרנסה, אתה צריך להביא פרנסה מאיפשהו, כשאתה עצמאי, אתה לא יכול להרשות לעצמך, לבזבז יותר מדי זמן. אז מתי היה הרגע שהחלטת שצריך לעשות שינוי? אחרי זה יום-יומיים. אמרתי, מה, אני מחפש עבודות בשליחויות, מה, תפסתי את עצמי, אמרתי, טוב, די. בוא נראה איך אנחנו מוצאים מזה את המיטב, להפוך את הלימון ללימונדה. ואז אמרתי לעצמי, היו לי המון חלומות, המון רעיונות, שתמיד נשארו איפשהו במגירה, היום במגירה זה בפלאפון, בכל ה... רשימות. 300 דברים שלא עשית עדיין. אז אמרתי, יאללה, נלך על זה, ופניתי למירי. ואז היא שאלה אותי, מה אתה רוצה, מה אתה חולם? ואז אמרתי לעצמי, רגע, מה אני חולם? אני רק חושב, חולם ללכת לישון ב-11, זה פחות או יותר כל הרצונות שלי שהיו. מה שנקרא שהילדים ישנו ויהיה שקט בבית. נכון. ואז בעצם התחלנו לפרוט לפרוטות את כל מה שרציתי לעשות. אז עכשיו בגלל שיושב פה קלינאי תקשורת, וגם אתה בענייני הכל, וגם אני בענייני הכל, אז תן לנו איזשהו טיפ, לא טיפ עסקי, אלא טיפ בשביל הכל, כדי שנוכל לשמור עליו. Okay. אני רואה אתה עם כוס מים, אתה היחיד פה. הוא שומר על הכל. כן. כן, האמת היא שתיתי גם שתיים קודם. אולי עכשיו בתקופה הזאת אפשר להתייחס קצת לחזרה לשגרה, המורים קצת חוזרים לשגרה. קודם דיברתי עם מירי, מה קרה בתקופה הזאת שאנשים פחות, שהמורים פחות עבדו גם כן, אבל הם מצד שני כן הרצו בזום. וככה קצת בדקתי וחקרתי את הדברים, ושיחות וידאו הן לא מטלה כל כך פשוטה, מכל מיני סיבות. אז דבר ראשון, צריך לדעת שעבודת המיתרים היא תלויה בעבודת השרירים. וכמו כל שריר, כשאני רוצה להחזיר אותו לפעילות, אני צריך לתת לו את הזמן.
ויש מושג שנקרא זיכרון שרירי, שמתייחס יותר לפעילות המוח. וכמו שחקן כדורסל שלא שיחק חודש וחצי, וכמו שחקן שחמט שלא שיחק חודש וחצי, צריך חימום. צריך חימום לכל, וצריך להתרגל. אז אתה עכשיו הולך להקליט סדרה כזאת וירטואלית, נכון? כן. שבה אתה תדריך אנשים איך לשמור על הקול שלה, וגם אתה הולך לעשות מזה כסף. והשאלה שלי, האם גם אחרי שיעבור האיום של הקורונה, ועולם יחזור לקדמותו או שלא, אתה תישאר עם המיזם החדש שאתה מוציא? מה המיזם החדש שאתה מוציא? אז אוקיי. אז באמת, כשדיברתי עם מירי, אמרתי לה, תשמעי, אני רוצה לנצל את הזמן הזה, לא בשביל איכשהו להוציא עוד כמה גרושים כדי לשרוד את הזמן, אני רוצה שיהיה לי משהו שאני ארוויח ממנו גם, גם מכאן והלאה. וביחד ניתחנו את הצרכים של האנשים שלא מצליחים להגיע לטיפול אצל קליני תקשורת, שזה הרבה פעמים מורים שהם גם ככה מאוד לחוצים ואין נכון. להם זמן וכו' וכו'. אז אמרתי, יאללה, נעשה איזושהי סדנה אינטרנטית, שעכשיו אנחנו ככה בעיצומיהם של... זה גם בשבילי, אני שגר יכול גם לא, כן. לא, אתה כבר יכול להצטרף לקבוצת הוואטסאפ שלו. שמה? שביום אחד כבר מאות אנשים הצטרפו אליה. ומה קורה שהוא שם? שהוא נותן כל יום טיפ יומי... איך לשמור איך על הכל. איך לשמור על מיתרי הכל. וואי. אתה יודע שכהורים... תכניס אותי לאהבה על הקבוצה הזאת. בשמחה רבה. יפה. יפה מאוד אפילו. אבל זה סיפור אחד, יש לך הרבה סיפורים. יש לי הרבה מאוד סיפורים. תכף אנחנו נראה עוד. טוב, אז הפסקה קצרה, ואנחנו נשמע את כל הסיפורים ואת כל המניפה. הפעם זה יהיה נשים, אתה תראה. מה, אני אוהב נשים, זה נפלא. אז קדימה, הפסקה קצרה וכבר חוזרים. מירי לא הלכה לשום מקום ואיתנו פה ומראה לנו עוד הרבה דוגמאות, ותראה עוד דוגמאות איך הפך אותה לימון ללימונדה. והנה, בבקשה, מירי, תתחילי. אז יש לנו פה את רותי אילמן. היי, שלום וברכה. רותי מעצבת אירועים. אבל אין אירועים. איזה אירועים, אין אירועים. יופי, אבל יש אירועים קטנים, יש אירועי בוטיק, יש אירועים בחדרי מדרגות, יש אירועים בווילות קטנות, יש בריתות ויש עוד כמה דברים מעניינים, אז נשאל אותך, איך הפכת לימון ללימונדה? מירי בוטיק הילמן. רותי. רותי הילמן. כן, בסדר, מתבלבלים בינינו. אז הכל התחיל יום אחד... בני דודות. בני דודות. הכל התחיל יום אחד אחרי פורים, שהתחילה הקורונה, וכמו כל עם ישראל נבהלתי מאוד, כי בעבודתי ה... בטוחה, אני עצמאית, ואני עובדת במערכת החינוך, ואני מפרנסת יחידה, וצריך לעשות משהו. והתחלתי לקרוא, וראיתי שהדבר שהכי הרבה אנשים ממש טרודים ונורא תופס אותם, זה כל הנושא של להתקשר עם אנשים אחרים. אז עוד לפני שהתחילו האירועים, התחלתי לחשוב איך אפשר לעשות חיבורים. לא רק שלי עם אנשים, אלא של אנשים עם אנשים. ולקחתי את מה שעשיתי קודם בתור מעצבת ברים באירועים, באולמות ובכל מיני מקומות, ופרסמתי שאני שולחת מה שאני עושה בברים לאנשים. והמון אנשים אמרו, אמא שלי לבד, סבתא שלי לבד בבית, אני רוצה להראות לאבא שלי שאני אוהב אותו, וכך התחיל פתאום מין גלגל מטורף, שלא חשבתי עליו מראש, אבל התחילו אירועים במיני. בוטיק. בוטיק. ואז התקשרה אליי חברה טובה, והיא אמרה לי, אני בצרה גדולה, הבת שלי אמורה להתחתן שבועיים לפני פסח, ואנחנו לא יודעים מה לעשות, וההוראות רק הולכות ומחמירות. אמרתי לה, תגידי, יש לכם מגרש ספורט בשכונה, או דשא? היא אמרה לי, מה? מה קשור? מה קשור? אז אמרתי לה, תשמעי, כולם יבואו עם מסכות, אנחנו נתחום אזורים, אנחנו נעשה את זה באוויר הפתוח, ושם אנחנו נעשה חתונה, וזה היה נשמע מופרך המציאות. אבל ככה זה התחיל להתגלגל. וכך זה היה? עכשיו, גם אני הייתי צריכה לעשות חיבורים. הייתי צריכה לדבר עם מעצב שיביא לי שולחנות וכיסאות וכיסא קלה וחופה, כי אני עד היום רק עשיתי ברים ועיצובים. והייתי צריכה עוד מישהו שיגבה אותי עם קינוחים, כי מה שאני עושה לבד כבר לא הספיק לחתונה. והייתי צריכה לגבות את זה עם צלם ועם תאורן ועם... וככה התחלנו ליצור אירועים קטנים. אחד היה באולם ספורט של בית ספר, אחד היה בדשא שכונתי. ומה היה המקרה הכי מוזר שהיה לך? הכי מטורף. נו. הייתה לי אזכרה בשבוע שעבר. וואו. יום שנה ראשון. מאוד מאוד רצו לכבד את הנפטר, שהיה איש חשוב בקהילתו, אבל לא יכלו לעשות ערב. נכון. וניסינו לחשוב מה אפשר לעשות, ואמרנו, בואו נצא מהקופסה. והכנתי קופסאות,
זה היה אירוע קופסאות. מה זה אירוע קופסאות? כולם הגיעו לבית העלמין עם קופסה שבתוכה היה כוסות פרי, כוסות ירק, שני קינוחים, שני קישים, ברכות שאפשר לברך, יכלו לעשות הזכרה נהדרת, עם כיבוד נהדר, ברמת סטריליות מצוינת, ויצאנו מהקופסה. מדהים, מדהים, מדהים. בונה, אז עכשיו טיפ לבעלות עסקים שיושבות עכשיו ונחנקות ואומרות, מה אפשר לעשות היום אחרת? יום אחרי שפרצה הקורונה, נפלתי באיזה ספר על משהו מקסים שהיה כתוב, כל אדם יכול להיות כל אדם. וחשבתי לעצמי, אני במקצוע הבטוח שלי, אני מורה למוזיקה, אבל מה זה רלוונטי עכשיו? במקצוע הבטוח שלי בנוסף, אני גם מורה לסדנאות, אבל מי מתקבץ עכשיו? והתחלתי לחפש בארגז הכלים שלי, מה אני ככל אדם יכולה להיות כל אדם. ואני פונה לכל אחת ולכל אחד, ואומרת שבכל אחד מאיתנו יש המון המון יכולות, כאימהות לילדים, כעופות במטבח, כמוכשרות בציור, כמוכשרות בארגון, באלף ואחד דברים, וכל אחד צריך לחפש מה הוא עוד יכול להיות כל אדם, ועם זה להשתמש. הקורונה היא רק הזדמנות לגלות הזדמנות נוספת לחיבורים ודברים אחרים. שמעתי פעם איזה רופאה שאומרת, קום תהיה כל מה שבא לך, ממש. יש איזה, זה שלמה ארצי אמר את זה. נראה לי. אני חושב ששמעתי איזה רופאה אחת, יקירה פרופסור אמרה, שבכל טרגדיה יש הזדמנות. ממש. ורואים את זה הטרגדיה הזאת, שבכל זאת כלכלית היא טרגית, אבל הנה הזדמנויות שקורות פה, והן מקסימות. עודד, מישהו אמר לי אתמול, את בטח מתפללת שהקורונה לא תיגמר, כי יגמרו לך האירועים. אז אמרתי שאני מתפללת שהקורונה תיגמר, ויהיו לי הזדמנויות חדשות לאירועים חדשים. סדמה. טוב, מעצבת ומפיקה הכל, רותי הילמן. רותי הילמן. אני רק רוצה לומר. תגידי. כן. תגידי. יש לי מעצב אירועים פצצה בשם שלמה אינדי, שבלעדיו אני כלום. שלמה אינדי. יש לי צלם תותח בשם איתן דור. איתן איך? דור. דור. שהולך איתי לכל אירוע ומצלם. יש עוד מישהו? ואחרונה חביבה, ויקי בראונשטיין. ויקי, מה היא? שעוזרת לי עם קינוחים וקישים וכל מה שצריך בשביל להפיק אירוע נהדר. זה נקרא פרגון קורונה. פרגון קורונה. זה נקרא שעם חיבורים אפשר להגיע לכל מקום. אנחנו, רשמתי פה הכל, אני הולך לקשר אליהם. רגע, שנייה. מה, יש לך ברית, בר מצווה? יש לו המון המון אירועים, הוא פשוט עוד לא יודע עליהם. לא יודע, עוד תכף הם מגיעים, אני גם, אשתי עוד תפתיע אותי ותכף. בוא נמשיך עם הדבר הזה, נלך להפסקה קצרה, כי אחרי זה יש לך עוד אחת, שהפכה את הלימון ללימונדה, אבל אחרי ההפסקה. תודה רבה. כמה דקות וכבר חוזרים. שניות, חוזרים. חזרנו כמו שהבטחנו, מירי, אתה אין כאן, ועוד דוגמאות נפלאות ומרגשות של לימון שהפך ללימונדה. לימון שהפך ללימונדה. הפעם זה באמת לימון שהופך ללימונדה. כי מומחית ברפואה סינית, יפעת זינגר, דולה, יועצת בריאות טבעית, תזונה וניקוי רעלים. וואו. שלום לך. שלום וברכה. אנחנו קרובים, האשתי מאוד קרובה לדברים האלה, תדעך את זה. אני יודעת. אנחנו מאוד אוהבים את זה. אני תלמידה של הרב אשרוב, אגב. או, סתם. היום פגשתי לפני שעתיים. איזה יופי. באתי ממנו אלה פה. מקסים. אז הוא, אני יכול להגיד לך כבר, שכל הסיפור הזה של הקורונה וכולי, הוא, זה לא מתחבר לו עם הרפואה הטבעית. זה לא מתחבר לאף אחד עם הרפואה הטבעית, אבל אנחנו פה עם רפואה טבעית בשביל לשפר את כל המצב, גם כשזה מדובר על קורונה ועניינים אחרים. וזה בדיוק. אפשר להתחסן מהטבע, נכון? החיסון האמיתי קורה באמת כשאוכלים נכון, כשחיים נכון, שיוצאים לשמש, ששמחים ומאושרים. זה חלק מבריאות טבעית. ואז אף וירוס לא מתקיף אותך. גם אם הוא מתקיף. וגם מתקיף, הוא נופל. כן. הוא נופל בפני המערכת החיסונית שלך, שהיא חזקה. ברור. האמת שבכלל הגישה העקרונית בבריאות הטבעית, שאין שום דבר שתוקף את האדם. נכון. מקסימום יכול לעבור לידך וירוס, יכול להיות שתחלה מעט בגלל שאתה קצת מזייף פה ושם, אבל בגדול הגוף שלנו יודע לרפא את עצמו ויודע לעבור את כל השלבים האלה. יכול להיות שיהיה קצת חום, יכול להיות שיהיה קצת מחושים בגוף, אבל אם ניתן את התנאים הנכונים לבריאות, נעבור גם את זה. נכון, יש לי שאלה אליך. כן. בוא לומר מחר, ממציאים, חותמים, מחיסון, יצא חיסון לקורונה. פיקס, וואי, בדקו, ניסיון, בדקו אנשים, זהו. כולם לוקחים, יצא לנו קורונה ויש חיסון. הרב יובל לא מאשר. את לוקחת את החיסון הזה? אישית לא, אבל אני לא יכולה להמליץ לאף אחד לא לקחת. אבל את לא לוקחת. אישית לא. לא לרדוף אחריי. שלא יבוא אחריי. כי את מאמינה שאם את תאכלי נכון, תתנהגי נכון, אין דבר כזה חיידקים, וירוסים לא מתקיפים. נכון. אם יש בך איזה חסר זה יבוא. אם את באה שלמה, זה לא יקרה. והיא גם יקרה,
הגוף מספיק חזק להתמודד עם הכל בלי אנטיביוטיקה. לגמרי, האמת היא שמגיעים אליי אנשים לקליניקה ואני רואה ממש ישועות. אני לא סתם קוראת לזה רפואת העתיד, רפואה של גאולה. אני רואה אנשים ממש שבאים עם חושים כל כך קשים, עם מחלות כרוניות שאין להם מרפא, וברגע שאנחנו נותנים את התנאים הנכונים, לכל דבר יש סדר בעצם, גם בבריאות וגם בחולי יש סדר. ברגע שאנחנו נותנים את התנאים הנכונים, זה קורה לבד. זה קורה לבד. לפעמים שב ואל תעשה יותר טוב מאשר תתחיל לראות. יפעת, את יודעת, הסטטיסטיקה אומרת שכולנו יצאנו מהסגר עם 7 קילו יותר. נכון. וואו. גם אני. לא, אני לא יודעת. כל אחד עלה משהו, עלה קצת. אני כל הזמן אוכל פה, אני לא יודע מה קרה לנו, כל הזמן אוכלים. לא ידעתי שיש פה אוכל, תגיד. יש פה למטה אוכל. אין בעיה לאכול, והרבה. אבל אם תאכלו נכון וטוב, אז מה זה לאכול נכון וטוב? אז השיטה הזאת של הבריאות הטבעית בעצם מעודדת מאוד מאוד אכילה של פירות, בעיקר פירות, גם ירקות, גם עלים ירוקים, זרעים, קטניות, אבל בעיקר פירות. מה את עובדת שם? מה רואים שם עכשיו? זה מיץ שאני עושה לעצמי בבוקר, יש פה גזר, תפוזים וסלק שנותן את הצבע הכל כך יפה. אני מוכנה לבוא עוד פעם ולתת לכם פה ממש סעודת מלכים. אנחנו נדבר פה עם המנהלים שיביאו אותך שוב פעם עם כל ההפתעות האלה. אז זה שייקים כאלה שהם בעצם שותים רק אותם כל היום? לא רק אותם כל היום. אנחנו גם משלבים לפעמים מזון מבושל, אבל כמובן לפי שיטת הבריאות הטבעית. אני עכשיו מעבירה, בגלל כל הקורונה, בדרך כלל בשלבים האלה של חודש אייר, זה אני השם רופאיך. נכון. אני בדרך כלל עושה ימי בריאות לנשים, ממש סוחרת בריכה, סוחרת מקום שאנחנו עושים בו יוגה, ואוכלים לפי השיטה הזאת, אם זה שייקים בבוקר, ואחרי סדנאות. זה... סדנאות. אבל ממש. אבל אי אפשר. אז עכשיו אי אפשר. אז מה את עושה? אז יש לי קורס אינטרנטי, קורס אונליין, שאני מעבירה אותו, האמת כבר כמה שנים. אבל עכשיו פתאום בשלב הקורונה, איך אמרת, כולנו יושבים בבית וכולנו עולים במשקל וכולנו נעים קצת יותר כבדים, ואני שואלת את עצמי, זה נכון עכשיו או לא נכון עכשיו לצאת עם הסדנה הזאת עוד פעם אונליין? בטח נכון. כן, אבל לאנשים אין כסף. וזה ממש משהו שהכניס אותי לאיזשהו פלונטר. בסוף אמרתי, יאללה, מהמחיר אני גוזרת קופון, מה שנקרא, 70% הנחה, והצטרפו באמת נשים מקסימות שעושות תהליך נפלא. הן גם יורדות במשקל, אבל מעבר לזה, הן מרגישות הרבה יותר בריאות, יותר אנרגטיות ויותר רעננות, שזה בעצם המתנה הכי גדולה שאנחנו יכולים לתת לעצמנו. עכשיו, זה לא דברים שבשמיים, אנשים אומרים לי, מה, זה רק שייקים, צריך ללכת לקנות דברים מיוחדים? לא. אני נותנת את השיטה הזאת באופן הכי נגיש שאפשר. פירות וירקות אתם אוכלים בדרך כלל בבית, תאכלו יותר מזה. קטניות יש בכל בית, תשתמשו בהם, תוציאו אותם קצת מהבוידם ותתחילו באמת להנביט ולעשות כל מיני דברים מיוחדים. יש גבינות שאפשר לעשות מגוזים, יש קטניות שאפשר לעשות מהם קציצות ומטבלים מאוד מאוד טובים. אני רואה שעודד מתעניין מאוד בתוכנית התזונתית שלך. מאוד. אבל אני מתעניינת בתוכנית העסקית שלך. בבקשה. כמה זמן לקח לך? לא, אני ראיתי שאתה נסחף. כן, לא, לא, בסדר, כל אחד עם הפאקים שלו. כמה זמן לקח לך עד שעשית שינוי, ואיזה טיפ את יכולה לתת על ההמרה הזאת שעשית? שינוי ממה? רק אני אשאל שנייה. שאת מבינה שאת לא יכולה לצאת לסדנאות בפיזית, להיות עם אנשים, ואת צריכה לייצר משהו אחר, פתרון אחר. כן. וגם את צריכה להכניס כסף. אז זהו, אז באמת רציתי לתת מענה קודם כל ללקוחות שלי, ולנשים שעוקבות אחריי באופן רציף, וגם הייתי צריכה קצת כסף, זה נכון. ברור. אז מה שעשיתי זה כמה דברים. קודם כל, באמת התוכנית אונליין שאני עושה, זה דרך הטלפון, לא צריך לרוץ, לא צריך להתחבר למחשב כל היום, את יכולה לראות את זה בכל מקום בעולם, ובאמת יש לי נשים מחול שמצטרפות לתוכניות האלה, כי גם שם יש קורונה. אז את מקליטה סרטונים, את פתחת קבוצות וואטסאפ, שבהן משתתפות הרבה מאוד נשים, משלמות אונליין, ממש ככה, ומרגישות ליווי, כאילו את צועדת איתם יד ביד 21 יום, וזה בדרך מדהים. אל המטרה. win-win סיטואשן. מה קורה אחרי 21 יום? מה קורה להן? אז אתם לא תאמינו, ברגע ששמעתי שההגבלות קצת משתחררות, ישר התקשרתי לחן מהבריכה, אמרתי לו, ב-19 אני רוצה לבנות יום בריאות, הוא אומר לי, רגע, צריך עוד אישורים מפה, משם, אמרתי לו, שריין לי את התאריכים האלה, כי בימים האלה, ימי בריאות שאני עושה, אנשים יוצאות מוקסמות, זה סוף סוף יום שלהם. הם עושות יוגה בבוקר, הם אוכלות, מגישים להם את הכל בצורה יפה וטובה. הכל זה רק לנשים, נכון? אני לא יכול לבוא. אם תבוא, נעשה בשבילך תוכנית מיוחדת. תגידי לי, מספרי קצת על עצמך, מה, משפחה, ילדים, מה, איך? כן, ברוך השם. אני אמא ל5 ילדים, נשואה לרונן. ברוך השם, אנחנו גרים בראשון.
אני גם דולה, ודרך אגב, לאחרונה יצא לי גם ללוות נשים בבתי חולים. דרך הזו? עשית לידה דרך הזו? לא, לא, היא הלכה איתם, באמת. אז אני באמת הלכתי איתם, וזה היה מאוד מאוד קשוח, כי אי אפשר לזוז ימינה ושמאלה, הכל מאוד מוקפד וטוב שכך, אבל הייתה לי לידה אחת שכבר היה עוצר ממש, ואי אפשר היה לצאת מהבית, אף על פי שקיבלנו אישור מיוחד, מכיוון שהתפקיד שלנו חיוני, כדולה, אבל היא רצתה מאוד שבעלה יהיה, והיה מותר רק מלווה אחד. היא בחרה בך ולא בבעלה. רגע, רגע, התחלנו בזום, ממש ככה, התחלנו בזום, והיא פתאום ראתה את האפקט של זה דרך הזום, והיא אמרה לי, את יודעת מה? אני משחררת את בעלי, בואי. פשוט לקחתי את האישור שקיבלתי. ואין לו בת. בת. יפה, רגע, שנייה, תקשיב, אתם צריכים לבוא עוד פעם. אמירי, זה חשוב, עשיתם דברים נפלאים, אני חייב לסגור, כי יש פה גם עוד מעט את המוזיקאי האהוב עליי, מאור, שצריך לשיר פה שיר סיום. אז אנחנו נסכם את כל הלימונדות האלה, אנחנו נביא עוד. אין ספק. ונמשיך לספר עליהם. אנשים יושבים בבית, צריכים להתפרנס, צריכים להתקדם. ונלך לבלוטיבית של חרבתנו יפעת, ונמשיך לעבוד לזה, ואני אגיד לספר גם לאשתי שתתחבר אלייך. בשמחה רבה. ולך אני מודה שהבאת לנו את כל האור הזה לאולפן. תודה רבה. מירי, היית נהדרת, ותלקטי עוד סיפורים ותבואי שוב. בשמחה רבה. זה לא נחשב ביקור, כמו שאומרים. הסיפורים נמצאים בשטח כל הזמן. אבל את רואה, אנחנו לא מספיקים... לפקוח את העיניים ולראות גאולה, אתה יודע. אני רוצה לכם, תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו ניפגש ביום מחר, מחר ב3 בצהריים בשידור חי, ואחרינו שרה בקע מקסימה, עם כתבה מאוד מיוחדת שכדאי לכם לראות, אבל עכשיו הבטחתי לכם את מאור, ואני אקיים, והוא יסגור ויסיים את התוכנית כמו שהבטחנו. מאור, מה תשאיר לנו? שיר המעלות. שיר המעלות. יכולו להצטרף. אמן, תשאיר שם עלות. מחר בסוף ניפגש, שרה בק אחרינו, להתראות. מוזמנים להצטרף. שיר למעלות, אשא עיניי אלה. אבל מה עם הגיטרה? מה עם הגיטרה? שומעים? שיר למעלות, אשא עיניי אלה הרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מאים השם, עושה שמיים וארץ, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, השם שומריך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך מעתה.